בוקר טוב ישראל, בוקר טוב עם ישראל היקר, תוכנית הבוקר שלנו כאן בערוץ 20 בירושלים, בירתנו הנצחית והשלמה. בוקר טוב אביב איתך. בוקר אור. ובוקר טוב לחבר הכנסת, איתמר בן גביר. זמן זה זמן, כמה זה איתי, זה על הדקה. על הדקה. בגלל זה התחלנו ב-8, אבל זה לא בגללך. צריך להגיד את האמת, הפעם זה לא... שמע, אז מה זה הפקקים האלה? נורא זה היום. זה לא האודי של בנט, תופס את הדרך? אני יוצא ב-6 בבוקר מחברון ומגיע ב-7:30, 7:45 לירושלים. נורא זה היום. נורא והיום, אבל לפחות מילים בארץ ישראל. זה... כן. טוב, תשמע, אני לא אוהב להראות את מה שאני מראה, אבל יש לזה סיבה למה אני מראה את זה. איילת שקד מדברת באנגלית, וככה זה נראה. In the end, I believe that the public will know how to להעריך. Appreciate. Yeah, how to appreciate. politicians that are working for them. טוב, זה הסיפור. תשמעו, העניין הוא לא אנגלית. אף אחד לא חייב לדעת והכל בסדר. העניין הוא ההתחזות הארוכה הזאת של אלה שיודעים הכל ומנהלים את הכל ומנהלים את המדינה. ודווקא הקטע הזה חשוב לי להראות אותו, כי נפתלי בנט כל הזמן אומר שהוא כמו... יש לו את היכולות של נתניהו, ככה הוא אומר, אגב, בשיחות פרטיות, שלא תתבלבלו, שיש לו גם אנגלית מצוינת מול העולם. אז מה אתה אומר בעצם שאילת שקד, מבחינתך, גם לא ראויה? כמו שאמרת כאן על לפיד ועל אחרים, אבל בעצם גם על שקד, לפי בנט, כי מי שאין לו אנגלית כזאת, לא ראוי להיות מול העולם. אז זה הסיפור, חבר הכנסת איתמר בן גביר, אנחנו לא מדברים על השפה, זה לא העניין. אף אחד לא חייב לדעת את זה, ברור שיש לזה עדיפות, יש לזה נוחות מול העולם, למרות אגב שתפיסת עולמי שונה לגמרי, אני העולם לא מעניין אותי, מעניין את ישראל, אבל זה הסיפור, ואנחנו רואים את הדברים, תקשיב, שום דבר שם לא מתחבר, כלום. תראה, קודם כל, משהו על האנגלית, אני הייתי באיזה כנס עם אנשי הממשל הקודם, ונתניהו היה שם, ובא לינוב, אין מה לעשות, כלומר, האנגלית שכאילו נולד שם, ואתה רואה שם כל מיני אישים כאלה שמסתכלים עליו, האנגלית שלו היא משלהם, אבל באמת כמו שאמרת, אמרת בצדק, זה לא הסיפור של האנגלית, ואני אגב, מאלה שחושבים שאילת שקד היא אישה מאוד חכמה, מאוד אינטליגנטית, ואני... מאוד שקרנית. אני לא הייתי תוקף אותה על האנגלית, הייתי תוקף אותה על אתה יודע מה? על זה... על ההתחזות על שלנו. על זה שאולי יש לה בעיות בעברית. משום שהם באו והבטיחו הבטחות, והילד שקד במיוחד הבטיחה הבטחות, והיום אגב, מה שהיא הולכת לעשות עם עניין חוק יסוד ההגירה של רוטמן, שהיא לא הולכת להצביע בעדו, היא יושבת בקואליציה, אתה, תשמע, הם נותנים לא נתפס. את השלטון לשמאל, ישבתי אתמול בוועדת חוץ וביטחון, יושב לך רם בן ברק, שהוא איש שמאל, ואבתיסאם מראענה, וגבי לסקי, ומיכל רוז, וריבונו של עולם, מה עשית הילד? מה עשית הילד? הם חופטים בחיילי צהל, הם חופטים בצבא, אני באיזשהו שלב... מוציאים אותך מדיון. אתה מבין, עופר כסיף שם, עופר כסיף, מתחיל לדבר על המתנחבלים, ועל צבא הכיבוש, ומשווה את הצבא שלנו לנאצים. לנאצים! אבל הוא יכול להתמודד קבוע. מה עשית הילד שקד? מה עשית? אבל אני רוצה לתקן אותך, היית אמר, זה לא שהיא עושה ממשלת שמאל, ומקדמת השמאל, זה שמאל קיצוני. יש גם הבדל, אתה יודע, שמאל שהוא שפוי, גם אם דעתו היא לא כדעתנו, עדיין סוגיות מהותיות של ארץ ישראל, אתה יודע, תמיד היה אפשר למצוא, פה זה שמאל קיצוני מטורף. כמה שאתה צודק, אתמול ישבתי בוועדת ביטחון פנים, יושבת ראש הייתה מרב בן ארי, שמה היא בקואליציה, ויש לה דעות שאני הרבה פעמים לא מסכים, אבל היא הגונה, והיא ציונית, והיא אוהבת ישראל, היא אוהבת השוטרים שלנו, היא אוהבת החיילים שלנו, וכן, אתה צודק, אבתיסאם מראענה, אבתיסאם מראענה, שהחלום שלה זה להשמיד את זיכרון יעקב. התחילה לצעוק... זה להשמיד אותנו, מה זה להשמיד את זיכרון? זה להשמיד אותנו. שתי דקות של הצפירה, שתי דקות הכי טובות שלה. התחילה לצעוק על הוועדה, תשתקי. אני זוכר איך היללת בבית המשפט העליון. לא, זה רק היה אמירה שאני לא התכוונתי אליה, וכן הלאה וכן הלאה. אחת כזאת אתה מכניס לקודש הקודשים, לוועדת חוץ וביטחון. אחת כזאת שומעת סקירות של מודיעין, דיווחים של מודיעין, וזה איילת שקד. זה האחריות של איילת שקד. זה על הכתפיים של איילת שקד. אנחנו רואים גם את העניין של אלעזר שטרן, שזה בכלל מכל הכיוונים. ואתה יודע מה? גם הנקודה הזויה הזאת שאתה מגלה פתאום מי האיש ואיך הוא פעל,
מול הסוגיות שוודאי השמאל מבליט אותן, אבל כולנו, לכולנו אכפת מהדברים האלה, כשחיילת באה להתלונן, צודקת, לא צודקת, אלא אם כן, היא מתלוננת על קצין דתי, ואנחנו מכירים את הדברים האלה, אז בכלל גם הולכים לצד שני, אבל כאן גורסים, עושים, אבל אחר כך הכל בסדר, זה לא, לא התכוונו, לא אמרנו, הכל בסדר. ואתה יודע, גם פה, כמו האנגלית, זה אירוע חמור מאוד, אבל התכוונתי, לא התכוונתי, הבעיה שלי זה הטיפשות, איך אתה אפילו נופל ככה, ואלה מנהלים אותנו. תראה, אני אגיד לך, זה לא טיפשות, זה שחצנות, זה יוהרה. אלעזר שטרן מסתובב בכנסת, הרבה פעמים כמו איזשהו סוג של טווס. אני רוצה, אתה יודע, אני כן חושב שיש, מה שנקרא, כשאתה נמצא בכל מיני עמדות, יכולות להיות לך איזושהי נפילה בתקשורת, באיזשהו רעיון תקשורתי, אבל זה לא נפילה ברעיון תקשורתי, זו מגמה. זו מגמה, וזה, אגב, הוא בפה מלא אמר את זה, אני גרסתי את התלונות. עכשיו, אני חושב שהרבה פעמים בתלונה אנונימית צריך לבדוק ב-70 עיניים, כי הרי בסופו של דבר יכול להיות שאתה סתם פוגע במישהו, על בסיס איזה משהו אנונימי ולך תדע. אבל מצד שני, אין לך מנדט, אלעזר שטרן ולכל אחד, לא לחקור, לא לבדוק, לא לנסות להגיע לחקר האמת. בוודאי לא לומר כזאת שטות, שתרתיע חיילות אחרות מלבוא ולתלונן. נכון, אני חושב אבל שמה שמשות, זה השחצנות. הם מסתובבים שם, או אז הם שחצנים, יש להם רוב, הערבים, המשותפת גם, כולם מדברים, המשותפת היא באופוזיציה, המשותפת היא לא באופוזיציה. המשותפת היא בקואליציה, היא נותנת להם רשת ביטחון, יש הסכם בינם לבין המשותפת, ואני אומר לך את זה, לא מדברים על זה, אבל זו האמת, יש הסכם, אנחנו רואים את אחמד טיבי, אנחנו רואים את איימן עודה, הם הרשת הביטחון שלהם, ואתה רואה את חברי הקואליציה הזאת, לא רוצה להגיד כולם, שוב, הזכרתי מקודם את מירב בן ארי, ויש לא מעט כאלה שאתה אומר, בוא הנה, באמת באו לעבוד, אלא הם שחצנות, הם ציונים, הם אוהבי ישראל, אבל יש כאלה, כמו שטרן ושוט, מסתובבים בכנסת בשחצנות גדולה, אני ואפסי עוד, הם בממשלה, הם מנהלים את העולם, ולחשוב שכל זה ניתן להם בתמיכת אנשים שבסופו של דבר רצו לפגוע, רוצים לפגוע, לא רק באיתמר בן גביר, גם באלעזר שטרן עצמו. כן, יש לך משהו להוסיף? בוודאי, קודם כל לגבי אנגלית, תראה שוב, זה בסדר קצת, אולי קצת צחקק ברשת וזה בסדר, אבל זה יכול לקרות לכל אחד, אז על איזה בלאקאוט, אז על איזה מילה. זה לא בלאקאוט, אל תנסי מה שאתה לא יודע. על מילת, איך אמרה, להעריך, אז appreciate, אז אני כתבתי ברשת לילד שקט, don't appreciate this government. זאת אומרת, אולי הגיע הזמן לא להעריך את הממשלה הזו, אבל... אני הייתי אומר לא להעריך באלף, הערכה באנגלית בכלל בידי. אתה יודע מה? תרתי משמע, גם באלף וגם בעין, אבל שוב, אבל זה לא הבעיה. באמת הבעיה של השרה שקד, היא באמת עם העברית, היא זה שהיא נותנת יד לממשלה כזו, הזכרתם את עופר כסיף, את כל, תשמע, לתמוך לקרוא להם נאצים, כל ההתנהגות הזו, הבושה וחרפה הזו, ואף אחד גם לא נותן לזה, אף אחד לא נותן למישהו לגיטימציה לעצור את זה, אבל תשמע, הם לא יכולים בממשלה הזו, באמת, אין להם שום לגיטימציה לעשות שום דבר, ואתה יודע מה? לגבי, אני רוצה גם לומר עוד משהו לגבי אלעזר שטרן. מה שמפריע לי בכל הסיפור עם אלעזר שטרן, ושוב, אנחנו לא רוצים לרקוד על דומו של אף אחד, ולא שמחים לעידו, זה לא נעים לאף אחד, אבל מה שמפריע לי זה הווליום והצביעות של מה שזה קורה, שמישהו שהוא לא מהצד הנכון. שזה מישהו שהוא לא מהצד הנכון, אוקיי? כמו אם זה היה מישהו מהליכוד, או מישהו מהמחנה הזה, אז אנחנו היינו רואים כאן ווליום. זה לא מישהו לא מהצד הנכון, זה מישהו שהוא חושב שהוא בצד הנכון. ואני חושב שבאמת מדובר ביוהרה ושחצנות של שטרן, ואתם יודעים מה? למילה אחת, למילה אחת ככה, בוא, למי שמייצג אותנו, כן, בכל זאת, בימים אלה, גם טוב בעולם, ניתן איזה מילה טובה גם לרן זהבי, שאתמול שבר את השיא של הכיבושים שבנבחרת ישראל, עבר את מוטה לשפיגלר. אבל מה זהבי עכשיו? כן, טוב. חגג בצורה. הוא יכול לספר לך על זהבי יותר טוב, אבל היה בבית"ר ירושלים. כן, טוב. יש לו תוכנית ארוכה, זהבי. עוד מילה על הילד שקד. אני חושש מאוד גם שבמבחן הקרוב שהם הולכים, היא הולכת לעמוד, היא עוד פעם הולכת לקבל נכשל רציני, ואני מדבר כמובן על הוועדה למינוי שופטים, על הפרק מינוי של חלד כבוד. זה לא נכשל, זו הונאה. זו הונאה, הם סיפרו לנו סיפור אחר, הם עושים משהו, זו הונאה. אתה צודק, חלד כבוד. שופט בית משפט המחוזי, אנטי-אנטי מדינת ישראל. אני לא מדבר על הבנים שלו. הבנים שלו הם שונאים, הם הנגשתי נגדם תלונה בוועדת האתיקה, הם ממש תומכי טרור. הילדים שלו תומכי טרור. אלה, יקבעו אם אתה תרוץ אחר כך, הם תוכל לרוץ או לא? כן, כן, הוא בדיוק. זה מה שהיא עושה גם. אני הולך לכנס, שקיבל אוטו קרה מהמרביטון ומהמרביטת. אלה שהוצאו מחוץ לחוק. הוצאו מחוץ לחוק, ארגונים שאתה עלית להר הבית וצעקו לך, אתבחל יהוד, אתבחל יהוד, אתבחל יהוד. איך אתה יכול ללכת לכנס כזה? איך אתה יכול ללכת
כן, וזה שופט שאני מאוד חושב שהילד שקד הולכת להרים את האצבע ולהגיד שהוא ייכנס לבית משפט עליון. אם זה יקרה, אם הילד שקד... בוא נגיד שגם היא לא תעשה כלום כדי למנוע את זה. אם היא לא תעשה כלום למנוע את זה, ואם היא מנה, אני אומר לך, זה יותר חמוק, כי יש שם אצבעות, ואם היא ורוטמן ושר מתנגדים לסיפור הזה, הוא לא ימנו אותו. אם היא מרימה את האצבע בעדו, זה באמת משהו ש... מה שאמרת קודם מתחבר מאוד לדיון אתמול בוועדה לביטחון פנים בעניין של מיכאל בן ארי. כן, כן. תשמע, מי שראה את זה, וראיתי אפילו ברשת ככה כל מיני פוסטים ברשתות החברתיות על כך שגם כאלה שהם לא אנשי עוצמה נקרא לזה, או מיכאל, שאמרו, תשמע, זה מטורף. אתה יודע, בסוף הדברים של מיכאל, מאי גולן הסתכלה עליי, אני הסתכלתי עליה, ושנינו רצינו לבכות, כלומר, זה לא הדמעות. אתה שם שומע את הבן אדם, אתה לא יכול לתפוס את זה. במשך שנתיים, מעללים אותו על חקירה, על ציוצים ברשת. אגב, אני הגשתי מאות תלונות. היא אמרה לתלות את שופטי בית המשפט העליון, איזה שמאלנית אנרכיסטית, ואיזה שמאלן אחר אמר, צריך לרצוח את בן גביר. ותמיד שלחתי, ותמיד אמרו לי, תשמע, זה ראוי לכל גינוי. אבל חופש ביטוי. אבל לא... חופש ביטוי, ולא, אמרו, תראה, זה גם בפייסבוק, ברשת, אנחנו נותנים יותר, מאפשרים יותר שיח, גם אם הוא שיח קיצוני. עכשיו, אתה רואה את הבן אדם, במשך שנתיים, מיכאל לא דיבר על זה, אבל עבודה שלו, הוא מחנך, הוא מרצה. אתה צריך לגשת לכל מיני מכרזים. הוא לא ניגש למכרזים. בן אדם שיש נגדו תיק פתוח במשטרה, הוא לא יכול לגשת למכרזים. אז אתה אומר, הבן אדם, שנתיים, נפגע את הפרנסה שלו בגלל... מהאנשים האיכותיים בישראל. בגלל בדיוק, עינוי דין. אבל אתה יודע, יותר מזה, לא שמנו את הנקודה באמת, זה ככה מזכיר לי כמו משפטי נתניהו, שעושים משפט על משהו שלא, אין בו כלום. גם בציוצים שלו אין כלום. כאילו, גם מה שכבר אומרים, אין שם כלום. אין כלום. הוא אמר שהערבים הם גייס חמישי. אתה יכול להסכים, אתה יכול לא להסכים, אתה יכול להגיד, בוא הנה, אני חושב אחרת לחלוטין, בוא הנה, אתה מחליט. רק הוא אמר, אתה רוצה שורה של פרופסורים שאמרו. אבל על דבר כזה, לחקור אותו, על דבר כזה, במשך שנת, חקרתם אותו. מסר גרסה. בואו, תעמידו אותי לדין. לא החלטה. תגישו כתב, אישום, תגיד, ועתירה, אגב, של הרפורמים לבית משפט עליון. כשמיכאל אמר, תגישו נגדי כתב אישום, שלחו מהפרקליטות ואמרו, אנחנו אוטוטו, אנחנו נגיש, אנחנו, לא, לא אמרו, נגיש כתב אישום, ונקבל החלטות. עברה שנה, ולאין שום דבר, אלא להפך, ממשיכים לחקור אותו, ממשיכים לזמן אותו לחקירות, מגיעים אליו לבית, אשתו, יש לו ילדים קטנים, מטרידים אותם. מה זה כאן? וכל אביר זכויות האזרח, שותק. העולם שותק. כן, העולם שותק בעניין הזה. אגב, פנית בעקבות הפרסום שפרסמתי על הנושא של היהודים באים, ראיתי גם אתמול כן, את חבר הכנסת אבוטבול בעניין הזה. נאצי בחתונה יהודית מכספי ציבור, זה אין כבר גבולות, כאילו, לאיפה נגיע? נורא והיום. בועז, אבל אתה יודע מה, זה בדיוק השיח. שבשם האומנות ובשם... אתה יכול הנאורות. לעשות, בדיוק, אתה יכול לעשות הכל, להגיד הכל. לפגוע בשישה מיליון יהודים, אתה יודע, זה לא רגיע בנו היום. גם בשישה מיליון יהודים שנרצחו ונדבחו, ו... יש גם חוק בעניין, אפילו שזו סטירה וזה, זה עדיין, אז לפחות, אתה יודע, הרגש. אז זו הטענה שלהם. כל פעם שהם הולכים, גם בזמנו פדרמן טבע את איזה תוכנית, אני לא זוכר איזה, שקראו לו נאצי, ואמרו, זה סתירה. מעניין כשזה בימין, אף פעם אין סתירה. בסתירה. וזה לא בדיוק. אף פעם אין איזשהו, זה לא אומנות. אין בימין, אנחנו כולנו כנראה אנאלפביטים, ולא מבינים, ואין לנו אומנים, ואין לנו סתיריקנים, אין לנו כלום. ותמיד שם, בצד ההוא, בצד של גדעון לוי, אגב, פרופו בן אריש דיברנו, גדעון לוי. אמר מיכאל אתמול, כל היום, מסית, מכפיש, פוגע במדינת ישראל, מכליל ציבורים שלמים. מישהו חקר אותו, מישהו דיבר איתו, לא, הוא עיתונאי, אתה מבין, אתה, יגיד, לא, אתה איש ימין, אבל הוא עיתונאי, הוא נאור. אנחנו בבונים, לחיות אסור. כן, לחיים אסור. בדיוק. טוב, אנחנו נשחרר אותך, כי אתה קצר, בגלל זה הגעת בזמן כדי שנשחרר אותך לפני הזמן. יש לנו ועדה בכנסת עכשיו עם הילד שקט. במה לזרקו אותך? שנותן. אז משום מה לבוא. לא זוכים אותי מכל ועדה. יש ועדת חוקה בעניין תקנות הקורונה, שאגב, אני כל הזמן אומר, אני בעד חיסונים, אבל יש כאן גם קצת... גם זה כבר לא היינו אמורים לדבר, היינו אחרי. נכון, אבל יש כאן קצת
הגזמה מאוד מאוד גדולה עם הקטע הזה שמפטרים אנשים מהעבודות שלהם. אני חושב שצריך לעשות כאן איזשהו איזון. אני כואב לי על אנשים שמפוטרים, ויש לנו יום בכנסת עם הצעות חוק מעניינות, ואני מקווה עוד להספיק להפגנה בבר שבע בערב על הביטחון שם של התושבים. זה נורא והיום משהו בבר שבע. מטורף, כן, יש הפגנה, דיברנו על כך, כן, בהחלט. חבר הכנסת אמר בן גביר. אם יזרקו אותך, יש פה קפה טוב למטה, בכיף. אני מחכה, בועז, לרגע שאני אזרוק אותם. חשבתי שמחכה לרגע שהוא יזמין אותי לארוחת בוקר, משהו. לזרוק אותם, זה כולל ארוחת בוקר. עכשיו ילד לא תוכל לרוץ בבחירות הבאות. זה כולל ארוחת בוקר. זה כולל ארוחת בוקר. חבר הכנסת אמר בן גביר, תודה רבה. הפסקות קצרה, מיד נהיה עם חבר הכנסת שיקלי. מיד, ביי ביי. בוקר טוב ישראל, חזרנו. חבר הכנסת עמיחי שיקלי מצטרף אלינו לקו הטלפון. בוקר טוב. בוקר אורבאל, שלום. כן. שלום, שלום. צריך להגיד על קו הסלולר. אנחנו כבר בטלפון, כבר... טוב, רציתי לשאול אותך קודם כל חוק יסוד ההגירה, כל מה שקורה מסביב, הילד שקד. ומה אתה אומר? אני חושב שאנחנו היום עומדים בפני יום חשוב. חוק יסוד ההגירה נועד לסין... סוף לפרטאץ' ולכל העניינים של טלאי על טלאי, להסביר מה הרציונל, מה הפילוסופיה שעומדת מאחורי הגנת הגבולות של מדינת ישראל, ולשים סוף גם לכרסום הזוחל של בית המשפט העליון בכל הנושא של מדיניות הגירה. החוק הזה הוא חוק מאוד חשוב, זה חוק שבעבר גם שקד הייתה מעורבת בקידומו, ואני חושב שזה יהיה מאוד חבל עם רשימת ימינה ורשימת תקווה חדשה, רשימות שמסתירות עליהן על עצמן, שהן מזוהות עם המחנה הלאומי, רשימות ימין, בעצם הצביעו כנגד החוק הזה. והדבר שהוא בעיני יותר בעייתי, זה שבעצם בכל הנושא של הוראת השעה שהילד מבקשת לקדם, יש איזשהו דיל, זה ידוע, כן, עם מרץ ורם, אלא שהציבור וחברי הכנסת מעולם לא קיבלו מסמך כתוב, מסודר, שחתומים עליו גם רעב וגם ימינה, שבא ומסביר מה בעצם מתאים, עד כמה משפחות מדובר, האם הולך להיות שינוי כפי ששמענו בנוסח החוק, מה השינוי שהם רוצים לעשות בחוק הזה, והאם זה ייפתח מחדש עוד חצי שנה, כל מה שבעצם יפתח בפעם בדרמה הקודמת שהייתה סביב החוק הזה. ואני חושב שזה לא הוגן לדרוש מחברי כנסת להצביע בעד הוראת שעה אם היא תעלה שוב בעתיד, כשבעצם אין אינפורמציה כתובה שמסבירה לציבור ולנבחריו על מה בעצם בכלל רוצים שנצביע. כן, אני רוצה רגע לקחת אותך, חבר הכנסת שיקלי, למקום אחר לגמרי. ראיתי את מה שכתבת על חברת הכנסת מירב בן ארי, אבל אני אקריא את מה שהיא אמרה, כי זו הסוגיה. היא כותבת כך, אני כנראה אכתוף פה, אבל לקח סיכון. לא הכרתי את חבר הכנסת מיכאל בן ארי, קראתי קצת כתבות עליו, בעיקר בתקופת הבחירות שבה נפסל מלכהן בכנסת, אבל היום שמעתי את העדות שלו, מה שהיה אתמול, בוועדה שלי, והיא פשוט טלטלה אותי, מקווה של כוחים מהאירוע שלו יופנמו. וראית את הדברים, קודם כל אתה שיבחת את הפוסט שלה, אבל הסיפור הוא מיכאל בן ארי ומה שעובר, זה פשוט לא נורמלי. בחלק, אני שיתפתי את הדברים לא רק בגלל שאני מאוד מכבד את מירב ואת העבודה שלה, אלא גם בגלל שחשוב מאוד להדעד את הנתונים המזעזעים לגביו של מיכאל בן ארי, שבעצם מזומן לחקירות בפרקליטות המדינה שבה חוקרים אותו על תגובות שכתבו לציוץ שהוא כתב, ואפשר לומר שהוא באמת עובר גם עינוי דין, ואין מנוס מלשאול את עצמנו מה בעצם קורה כאן. אנחנו רואים שכשחבר כנסת פונה לפרקליטות, אני מדבר על חודשים שעברו מאז שפניתי, גם בעניין ההצתה של איימן עודה, גם בעניינו של יוסף אלבז ששוחרר למעצר בית, ומהבית ממשיך להסית, ארבעה חודשים תמימים, אף אחד בפרקליטות לא חשב שנכון להשיב מכתב ולומר זה נמצא בבדיקה או אנחנו מטפלים בזה או כל דבר אחר. אבל בעניינו של מיכאל בן ארי אני רואה שיש מוטיבציה גבוהה מאוד, חוקרים, מה זה חוקרים? חבל על הזמן, מענים אותו. וזה מחזיר אותנו לנושא של בעצם גופים במדינת ישראל, בעיקר במערכת המשפט, שאין עליהם שום בקרה, שכשמנסים לעשות עליהם בקרה, כמו למשל במקרה של מחש,
שהשר אוחנה אמר, בוא נבדוק לזה את התנהלות מחש, לאור תלונות השוטרים, לאור העובדה שאנחנו רואים כאן ששוטרים מעטסים, חוששים לעשות שימוש בכוח. אגב, רק אתמול עלה סרטון שבו צעירים ערבים בשער שכם התחילו לתקוף לוחמי מג"ב, ולוחמי מג"ב מחזירים להם מכות. ומחש פותח בבדיקה. שאתה אומר, מה פה הבדיקה? הרי זה גוף שנועד להפעיל על איתו בדין כדי להביא ביטחון. אני חושב שהגופים האלה הם סובלים מבעיה חמורה שהיא אין עליהם שום בקרה, והם רואים את עצמם מורמים מהם, מניפקים ממנו. ויש המון, לצערי, אפשר לומר שהגופים האלה יש בהם הטעיה פוליטית די ברורה. חבר מביא חבר, כמו שקרא לזה אהרון ברק, משפחה, כן? חבר הכנסת שיקלי, בשנים האחרונות מדברים רבות על הצורך בשינויים ורפורמות במערכת המשפט. בהתחשב בזה שבבחירות לשופטים, לבית המשפט העליון, מדובר על השפעה ארוכת טווח של שנים רבות. אולי זה עכשיו המאבק החשוב של הימין בישראל, אולי זה עכשיו הדבר הנכון להעיר את השיח הציבורי בנושא של מערכת המשפט, אולי זה הזמן כן, עכשיו. כן, אבל אם היא תצא למלחמה, זאת השאלה, כן. כן, אני חושב אגב שזה לא מאבק של הימין, זה מאבק של מי שמאמין בשקיפות, זה מאבק של מי שמאמין בדמוקרטיה, לא בדמוקרטיה מהותית שבה חירויות האזרח וזכותו לבחור ולהיבחר היא לא נחשבת, כן, אלא רק נחשבות כל מיני זכויות אדם אוניברסליות. זו הדמוקרטיה לשיטת פרופסור קרמניצר מהמכון הישראלי לדמוקרטיה, שבעצם מנסה להסביר לנו שאין מה לעשות, דמוקרטיה אמיתית לא באמת יכולה להתחשב ברצון העם, במאוויה, כי יכול להיות שהעם לא חושב כמוהו בחבריו הפרופסורים, ועל שכן צריך להתגבר על רצון העם. אז מי שמאמין בדמוקרטיה, ומי שמאמין בשקיפות, מי שמאמין בחירות, בין שהוא בימין ובין שהוא בשמאל, צריך להתנגד בעצם לכוח האינסופי שיש לרשות השופטת. רק אתמול בערב ראינו את הסיפור של השופטת בדימוס דורנר, וכל פרשת השחיתות סביבה, אני חושב ששווה שאנשים יקראו, יראו מה קורה. זה דבר אחד, את המרבל שמקיים באחראי על הוועדה למינוי שופטים ומועמד בעצמו להיות שופט, כל מיני אבסורדים בלתי נסבלים שיש במערכת הזאת, ואני חושב שזאת משימה עליונה של כל שוחרי החירות וכל שוחרי האמון בגופי הציבור והשקיפות, וזה הרבה מעבר לשמאל וימין. אשר לימין, הוא לא יוכל לקדם שום רפורמה בתחומים של הגירה, בתחומים של זהות, בכל מה שקשור למדיניות פנים, הוא לא יוכל לתת שום דבר אם הוא לא ישיב את האיזון שבין הרשויות השונות על כנו. כן, רציתי לשאול אותך, כשאתה מסתכל על המערכת ואולי לקראת בחירות, בוודאי שלא, למרות כל מה שקורה בליכוד, אבל התקציב, יש עליו פרשנויות, מן הסתם ההיגיון אומר שיעבור, אבל יש פרשנות, אתה חושב שיש עוד אפשרות? שמעתי אתמול את אריה דרי מדבר בעניין, שיעשו את הכל כדי גם למנוע את זה, וצריך רק אחד. זה באמת משהו אפשרי? כן, אני חושב שאנחנו צריכים את האם בפוליטיקה הישראלית, אנחנו צריכים את הפוליטיקה הבלתי צפוי, זה הצפוי. אז אני חושב שהכל פתוח. אני חושב שבכנות אני אומר, שאני מסתכל על אנשים שעד לא מזמן היינו יחד באותה רשימה, כמו אורבך וכמו יום טוב חלפון, או חברות כנסת כמו שרן אסקל, שיש להם באמת איזשהו סנטימנט לאומי. ואני אומר, יכול להיות שאנשים האלה יסתכלו ימין השמאלה, יסתכלו על מי מוביל בעצם את האירוע, יאיר לפיד, שבא ומעלל ומשבח את תמל האריס, שרק לפני שבוע וחצי עמדה בפני סטודנטים, הסטודנטית אמרה שישראל committing a genocide, כאילו מבטאת רצח עם, והיא אמרה לה, אני מכבד את הזכות שלך להביע את דעתך וכולי, בכלל לא תרחה לומר לה, רגע, על מה את מדברת בשם השם? את האישה הזאת הוא מעלל ומשבח, הוא מקדם מועמדים, הולכת לקום פה קונסוליה פלסטינית, ואני אומר לחברים האלה, תגידו, לא כדאי אולי להתעורר? לא כדאי אולי שתעשו מעשה, תחשבו על זה רגע. ממש ככה, חבר הכנסת עמיחי שיקלי, תודה רבה לך על הדברים. המשך בוקר שקט ויום טוב, תודה רבה. אנחנו נצא להפסקונת, מיד נעשה פוליטיקה עם יערה זרד, מיד.
בוקר טוב ישראל, חזרנו יער הזרד, בוקר טוב. בוקר טוב. יש פריימריז, אין פריימריז, מה הפרשנות שלך לדיבורים האלה שאנחנו זומנים? אין. התשובה היא אין פריימריז. בוא נעשה קצת סדר. קודם כל אני חוזרת לשאלה שלך מאתמול, בועז, האם יש סיכוי שיולי אדלשטיין יפרוש מהליכוד? אני משנה את ההבנה שלי בעניין הזה. יש סיכוי כזה. למרות שהיום מתראיין שוב ואומר, גדעון סער וזאב אלקין עשו טעות, אני לא אפרוש מהליכוד. יש סיכוי שהוא יפרוש מהליכוד, יש סיכוי שכל המהלך הזה היה בשביל פרישה, ותכף אני אסביר, אבל אתמול אני מדברת עם המון אנשים בליכוד, וגם אנשים שקרובים ליולי אדלשטיין, והם אומרים, כל הזמן מנסים לייצר תחושה שיש הפתעות בדרך. כל הזמן מנסים לייצר תחושה שהולך להיות עוד, עוד קולות, עוד קיצור, הפתעות בדרך. הם בכוונה מפזרים את התחושה הזאת, זה לא סתם, וצריך גם את זה לשים רגע נקודה. עכשיו, בעניין של אדלשטיין, ואתמול אחרי שאני מדברת עם נבחרי ציבור בתוך הליכוד, ואחרי שאני שומעת את חיים כץ בראיון בגלץ, אצל ברדוגו, אני מבינה שיש פה איזשהו תרחיש שהוא בכלל לא קשור לפריימריז. הסיפור הזה שיולי אדלשטיין מבין שלא יהיו פריימריז, אומרת מול חיים כץ, פריימריז עולים 10 מיליון שקלים. הליכוד זה לא שכונה, זה לא כל אחד שבא ואומר, אני... בא לי עכשיו, אז עושה. אני רוצה עכשיו, כן, אז אני אתן לו פריימריז. מחר יבוא ישראל כץ, מחר תבוא מירי רגב, זה לא עובד ככה, יש חוקים כמו בכדורגל. אתה לא מכניס את השער לפני שאתה עובר את השוער, זה לא עובד ככה. ולכן אין פריימריז בליכוד, אלא אם כן, כי אין הבחירות כלליות. יולי אדלשטיין יודע את זה היטב. יולי אדלשטיין נטוע בליכוד, נטוע בתנועה, נטוע בכנסת. יודע את זה יותר טוב מכולם. יותר טוב מכולם. אין סיכוי שהכוונה שלו זה פריימריז באמת. עכשיו אנחנו שואלים, אז מה כן? אז מה כן? אז שתי אופציות. ואלה תרחישים שאני מעלה, ויש אופציה שלישית שאני לא נוגעת בה כרגע, שאני מנסה ככה להבין מה, אם זה קשור איכשהו לבחירות ליושב ראש התוכנות היהודית. אני שמה את זה רגע בצד, כי עדיין אני מנסה להבין את הסיפור שם. אבל באופציה הראשונה, יולי אדלשטיין רוצה לפורר, המטרה הפוליטית שלו זה למעשה לפורר את הליכוד ולהרכיב ממשלה בכנסת הנוכחית, עם שר, בנט ואחרים. אגב, הוא גם אומר את זה. זאת אומרת, זה לא... הוא אומר, אפשר להקים בכנסת הנוכחית. זה האופציה הראשונה, להזיז את נתניהו מהליכוד, או לפצל חלק משמעותי מהליכוד. האופציה השנייה, זה שיולי אדלשטיין מחכה למתחי האש בליכוד. כלומר, הוא מחכה שיבואו ויגידו את האמירות שאמרו על שר ואלקין. מה, כדי לתת לו סולם ואז לעשות את המהלך? כן, בדיוק. אם יולי אדלשטיין היה פורש היום, אז היו אומרים מין בגידה וכל מיני אמירות כאלה, וזה לא מה ש... והוא היה לא טוב מהסיפור הזה. אבל אם הוא מחכה שתבוא האש, ואז תופס איזו אמירה של מישהו, ואיזה גרפיטי, ואיזה תמונה, ואיזה ציור, ואיזה ציוץ, אנחנו כבר יודעים איך הדבר הזה עובד, ואומר, הגיעו מים עד נפש, הליכוד זו לא התנועה שהכרתי, אני יוצא החוצה. זה אופציה שנייה, וזה גם אופציה שאני שמה לשולחן. אולי נשים עוד אפשרות, כדי לנסות, אני לא יודע אם המילה ללחיץ נכונה, כי אף אחד לא יכול ללחיץ את האיש הזה, אבל אולי הוא רוצה ללחיץ את נתניהו כדי שיקבל החלטה ויגיד, אוקיי, אני רואה שזה מה שקורה, אולי אני זז הצידה ומקדים קצת את הכל. זה הסיבה שהאנשים שסביבו ואנשים שתומכים בו מפזרים את האמירה הזאת שתהיינה הפתעות. זה הסיבה, כדי להלחיץ במרכאות את נתניהו. זה לא קיים באופן ממשי, כי גם אם... אבל הוא רק חיזק את נתניהו במהלך הזה, כי פתאום סקרים צצים וזה, והוא מחזק את נתניהו. כל מי שמנסה להיכנס בו, הוא מחזק אותו. גם אם אדלשטיין מצליח, אז מה הוא יצליח להביא איתו? שני ח"כים, לכל היותר, שני ח"כים שילכו איתו. משהו שם לא מהודק, ויולי אדלשטיין לא עושה מהלך כזה שהוא לא מבין לאן הוא הולך. פריימריז, בהבנה שלי, בכלל... זה לא חלק מהתוכניות של יהודי אלשן. הוא בא לעשות פה מהלך אחר לגמרי. אנחנו רואים פה תפקרים, 86% לנתניהו, 6% ליולי אלשטיין. זה מספרים שהוא הכיר לפני. זאת אומרת, זה לא... יכול להיות שהוא ככה... כן, מקסימום עוד 4%, כן, לפה לשם. אבל זה לא במשחק. זה לא במשחק, ולכן אני...
אני אתמול הבנתי בעיקר דברים שאמרו לי אנשי ליכוד מבפנים, זה לא הולך לשם, זה לא הכוונה. זה לא הפעם הראשונה שהרי אדלשטיין הולך נגד נתניהו. היה את הסיפור עם אותו עם הנאום, נכון, בזמנו והכל, באירוע, בטקס, טקס המסועות. ואז עוד פעם היחסים היו בסדר. יש ביניהם משחקי עליות וירידות על הרקע הזה שאדלשטיין רואה עצמו, בניגוד למה שהעם כנראה חושב, רואה עצמו כמישהו שיכול להוביל את המדינה. כן, עכשיו ברור. ברור, ויש פה גם נפרו לדעתי פערים בתוך הליכוד, בין כל מיני מחנות, זה תמיד היה, אבל זה קצת יותר ברור עכשיו. יש, אתה יודע, המשיכה הזאת של האם לתמוך בנתניהו בכל מחיר, או להגיד זה לא שלנו. שבעצם, אתה יודע, להגיד זה לא שלנו, אז בסוף אתה למעשה אומר לשמאל, ניצחתם במאבקכם. אבל נגעת בנקודה יותר מעניינת. הרי כל פעם שמישהו עוזב את הליכוד או מישהו יוצא נגד נתניהו, מה אומרים? אומרים, נתניהו לא נתן לו תפקיד, נתניהו הזניח אותו, נתניהו לא תמך בו. זה נאמר על גדעון סער, זה נאמר על זאב אלקין עם שר המים, זה נאמר גם על שרן השכל ברמה מסוימת, בעיקר על סער ואלקין. מה יגידו על יולי אדלשטיין? פתאום התזה הזאת גם קורצת, כי יולי אדלשטיין גם היה יושב ראש כנסת וגם היה שר הבריאות בתקופת קורונה וקיבל הרבה קרדיט על ניהול הקורונה. אז גם האמירה הזאת קורסת, נתניהו לא מסייע לאנשים שיוצאים את דוח, כולה וכולה, ולא מעריך. גם לסיפור הזה צריך להסתכל, הנה פתאום הקולות האלה נעלמו, פתאום זה לא קיים. מעניין הסיפור הזה של יולי אדלשטיין, והטיימינג הזה בעיקר, בדיוק כשהוא מבין שאלעזר שטרן גם מסתבך עם עניין הסוכנות. יש פה סיפור מאוד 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 גדול, שאנחנו עדיין לא רואים את כל חלקי הפאזל שלו, אבל אנחנו כנראה צפויים לימים מעניינים. כן. טוב, תשמע, זה לא מפתיע. אני גם שומע את כל השיח הזה ואת כל מה שנאמר כאן. זה לא באמת הפריימריז שיולי אדלשטיין מצפה להם. הוא יודע שקודם כל, הוא מספיק שנים בליכוד ומבין את המוסדות הליכוד ויודע שאין פריימריז כרגע וגם לא יהיו. אלה רק לפני בחירות לכנסת. רק לפני שנתיים חברי וחברות הליכוד בחרו את בנימין נתניהו לקדנציה נוספת ברוב מוחץ. אתה יודע, בועז, אולי כדאי קודם כל שמי שלא רוצה להיות בליכוד, שיגיד אני לא רוצה להיות בליכוד, לא לזעזע, לא, הליכוד, אתה יודע, יכול היה לפני אדלשטיין. כן, מה הוא מרוויח? הוא אדם רוצה להרוויח רעש, יתרון. אוקיי, עוד רעש, עוד אייטם, אולי הסוכנות היהודית, אולי שזה כמה אנשים שם בשולחן, אולי שכן יאהבו את זה שהוא יצא נגד נתניהו, והוא כבר רואה איזה כמה צעדים קדימה בסוכנות היהודית. מה אני אומר לך? כן, טוב, יערה... מילה על האמירה של בנט, אתמול. עוד פעם? מילה על האמירה של בנט אתמול. חרדים? כן, על החרדים. כן. על החרדים. מילה על הביזיון של בנט אתמול, כן. כן, כן. צריך לומר, בנט עושה, נכון, זה ממשלת הריפוי והאיחוי. בנט עוד פעם עושה את מה שעשה ריבלין בנאום השבטים שלו, הוא בעצם מפצל את הכוחות הפוליטיים במדינת ישראל לשלוש כוחות גדולים. הוא מסתכל על הימין, על השמאל ועל החרדים דתיים. הוא ממש עושה פיצול גס בתוך הדבר הזה, שם את כולם כמקשה אחת, כן? וזה למה? וזה למה? ואז רגע, ואז הוא מדבר על זה שצריך להגביל פוליטית את החרדים, צריך להגביל את כוחם, וזה למה? קודם כל כמובן חיפוש הבייס החדש, וגם ההבנה שזה מה שהוא רוצה פוליטית, להיאבק בחרדים. אגב, זה מה שעושה מתן כהנה מתחילת דרכו. מהיום הראשון שנכנס למשרד הדתות, הוא נאבק בחרדים. הוא רוצה את הכוח האלקטורלי הזה של הגורמים בתוך הימין הרך, מי שהולך כרגע עם נפתלי בנט, כן, אנחנו גם רואים את השופרות של נפתלי בנט, זה בדיוק האנשים האלה, אני לא מדברת על השמאל, בתוך הימין, שאומרים מה החרדים ומתקתקים והחרדים רוצים את המדינה וכו' וכו'. האיש, וצריך להדגיש את זה, אחרי האמירה הנוראית הזאת שהוא אמר אתמול, אם זה היה נאמר על ערבים או על אוכלוסייה אחרת, היה פה סרט אחר לגמרי. האמירה הזאת, מוותרים לו עליה בתקשורת, ברוב התקשורת הישראלית. אבל צריך להגיד בסוף, הניסיון של נפתלי בנט לצאת נגד החרדים זה אך ורק להשיג כוח אלקטורלי, תוך ביזוי
שוב, זה 16 מנדטים יש לחרדים. אולי יש פה עוד אפשרות שהיא להראות שהנה אני גם נגדכם, ולמנוע מהם אולי איזה מחשבה של חברה לממשלה הנוכחית, כי אז זה רק יקדם להזיז אותו מהכיסא, ואומר אני מעדיף להיות נשלט כאן אבל להיות ראש ממשלה. נפתלי בנט ברעיון הראשון שלו בתור ראש ממשלה, שנתן לאולפנים, אמר החרדים ברוכים בתוך הממשלה הזאת, אף אחד לא דוחה אותם. וזה כמובן עוד שקר של נפתלי בנט, כי אנחנו רואים את כל הגזרות, אנחנו רואים את האמירות של ליברמן ואת האמירות שלו עצמו. כנראה שנפתלי בנט, ואנחנו יודעים, היו כל מיני קולות של גישושים, כן? דווקא מימינה היו הדלפות לתקשורת שיש גישושים עם אנשים מיהדות התורה. אז כנראה שגם זה, הוא מבין שהסיכוי שהחרדים יצטרפו אליו הוא לא קיים בסוף, אבל האמירה פה היא הרבה יותר חזק. האמירה פה שנפתלי בנט צריך להגביל את הכוח הפוליטי של החרדים, אבל אני יושב עם רע"מ. וזו האמירה החזקה של נפתלי בנט, כלומר בסוף מדובר פה על איש שכל חייו יציר שהוא ימין, אני מימין לליכוד ועשר מעלות ימינה ושנים, נפתלי בנט שנים מעטל בימין ואומר שהוא ימין מנתניהו, ובסוף כשהוא ראש ממשלה הוא אומר צריך להגביל את החרדים וצריך, ואני יושב עם רע"מ. וזו האמירה החזקה של בנט להבין מה קרה לדמות הפוליטית הזאת, איך זה כבר לא, אתה יודע שיולי אדלשטיין אומר, אפשר להקים ממשלה פה, אתה לא יכול להקים ממשלה עם שותפים כמו נפתלי בנט. זה לא האיש, זה לא השותף. איכן כל אלה גם שאמרו שראש ממשלה לצרכיו הפוליטיים משסה ומפלג את העם שלו, עכשיו אנחנו שומעים דממה, דממת הלכות. זה בדיוק מה שפתחתי, נפתלי בנט באמירה הזאת של חלוקה לשלושה כוחות פוליטיים, זה למעשה הפילוג, זה למעשה השיסוי, זה בדיוק זה. בוא נעזוב רגע את כל הכוחות הפוליטיים שהוא מתעלם מהם, כן? ושהוא קושר את הימין כאיזושהי מקשה אחת, ולא מבין שהוא יצר קרע אדיר, אדיר בתוך הימין. הקרע בימין, אגב, וזו הבחנה מעניינת, היה במשך שנים ההבנה שמי שנמצא ביחד עם הימין הלאומי, זה הימין של הציונות הדתית, כמקשה אחת, כמי שמוביל אותם בפוליטיקה, לא הציבור עצמו, מי שמוביל אותם בפוליטיקה. היום ההבנה הזאת השתנתה, היום מי שעומד עם הימין הלאומי זה החרדים דווקא, הימין החרדי. ויש פה שינוי של כל התפיסה הפוליטית במובן הזה, המנהיגים החרדים, הפוליטיקאים החרדים, אני לא מדברת עכשיו על ציבורים, אני מדברת על הנהגה פוליטית, קושרים את המהות הפוליטית שלהם בימין הלאומי, במחנה המצורתי. זה שינוי של כל התפיסה הפוליטית, ואחד מהגורמים ליצירת הקרע הגדול בין הנהגה של הציונות הדתית להנהגה של המחנה הלאומי, הימין המצורתי, זה נפתלי בנט. ונפתלי בנט גרם פה לסחרור המערכת הפוליטית לעוד שנים קדימה. הרי הימין המצורתי יהיה לו קשה לסלוח על הדבר הזה. והמנהיגים שאחריו ייפגעו מזה כמובן. כן. יערה זרת, תודה רבה לך על הדברים. ושיהיה בוקר שקט. אנחנו נצא להפסקונת קצרה. מיד מיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו ומצטרפת אלינו עורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר, שורת הדין. בוקר טוב. בוקר טוב, בועז. בוקר טוב, אביב. מעולה. תראי, מי שעוקב אחר הטוויטר שלך, הציוצים שלך, הדברים שאת קודת מייקי גם כן הבנתי על הדרך. כן, אתה רואה. אבל מי שעוקב, וככה אומר, במילים של החבר, רבק, מה קורה כאן? ואנחנו מסתכלים גם, את יודעת מה, אני אלך לבלגיה, להחלטה שמה של בית המשפט לאסור שחיטה כשרה, וגם על זה כתבת. תראה, אירופה הולכת וסוגרת על היהודים בה. אנחנו רואים מדינות רבות שמעלות ניסיונות לחוקק איסורים על פולחן הדת היהודית במדינות אירופה. האחרונה שבהם היא בלגיה, ובלגיה לראשונה באמת הצליחה להעביר פסיקה בבית המשפט העליון שלה, שאוסר שחיטה כשרה. מחשש של פגיעה בבהמות ובעופות. מצאו תירוץ. רוצים להמם אותם קודם, לו היו, אתה יודע, בודקים את הלכות הכשרות, היו מבינים שההלכה היהודית כדי למנוע. מגנה ומונעת פגיעה בבעלי החיים.
אבל זה לא פלא, כלומר, האנטישמיות בבלגיה בשנים האחרונות הולכת וגואה. אנחנו רואים למשל שאחרי מבצע שומר החומות, כאשר כל אירופה וגם ארצות הברית החלו במסעות אנטישמיים כנגד יהודים, באה ממשלת בלגיה והחליטה להסתיר את ההבטחה סביב מוסדות יהודיים וסביב בתי כנסת, בשיא של האנטישמיות. או אנחנו, אם אתה זוכר, שנה שעברה במדי שנה בעיר אלסד בבלגיה, עורכים פסטיבל, קרנבל, אנטישמים, מציגים שם את היהודים בדמות חרקים וחגבים, ויהודים ברודפי בצע, ושמים אותם על כספים של כסף. בלט בעלה בתוך הוויזואליות, כולנו רואים. תצוגה באותו פסטיבל, אני זוכר את זה, כן. נכון. אז כשיש לך אנטישמיות שכזו, אתה תוהה מה אפשר לעשות. כלומר, היהודים, זה לא שהמקום לא בטוח, והמקום בהחלט לא בטוח. אנחנו, קראתי לא במעט פוסטים ולא במעט מאמרים שיהודי בלגיה קיבלו הוראה, למשל, לא ללבוש ציצית בחוץ, לא ללבוש כיפה, לא להלך עם סממנים יהודיים. לבדוק מתחת למכונית כל בוקר אם לא יתנו להם מטען חבלה. זה פשוט הזוי לגמרי. עכשיו, יש כאן גם סכנה כמובן גופנית, פיזית ליהודים, אבל גם סכנה רוחנית, ופה אנחנו רואים את האיסורים השונים. זה מתחיל באיסור שחיטה, ולצערי הרב ולחששי הגדול, זה יכול להגיע גם לאיסור קשרות, ואיסור ברית מילה. אנחנו רואים למשל... זה הדרך הרי לשם. בגרמניה לדוגמה, גם כן, בא בית המשפט בקלן, ואסר ברית מילה בצורה מטורפת לחלוטין. הוא אסר ברית מילה, הוא אמר, אי אפשר לפגוע בזכויות הילד, אנחנו יכולים לחכות אולי לגיל ההסכמה שלו, ואז לשאול את הנער לשלו, בצורה כזאת. אבל בגרמניה בא המחוקק, בא הממשלה, וביטלה את הפסיקה הזאת, כדי שלא, לא מאהבת מרדכי, אלא פשוט כדי שהיא לא תהיה הסנונית הראשונה ממדינות אירופה שהיא... במיוחד על הרקע של העבר וכל ה... לגמרי כך. אבל את יודעת, כשאת מסתכלת על זה, הרי זה לא רק בלגיה. אני אקח דוגמה, אני יודע, לפני 3-4-5 שנים הייתי ב... לא זוכר כבר כמה, בשוודיה, וחיפשנו בבוקר להתפלל בית כנסת, ובכל זאת גם החוויה להיות שם, והמיעוט הזה, הקצת, אין הרבה שבאים להתפלל, אני מדבר על הבירה, אני לא מדבר על מלמו ששם בכלל טירוף. בכפרים, נכון. כן, ואתה מגיע לבית כנסת שהוא מתחת לאדמה, נכנסים דרך שער, כאילו לבית, ואז מהצד השני, וכולם, מי שכבר בא, הם משאירים בכלל את התפילין, הם לא יוציאו אותו מבית הכנסת כדי שלא יסתובבו, אם זה ברחוב ויזהו נכון, אותם. נכון. שוודיה הגדולה. נכון, אז זה מראה לך שני דברים. א', באמת שסכנה ליהודים להיות שם, אבל ב', תראה את המיעוט של היהודים בשוודיה. היהודים, נניח שומרי המסורת, כי כל היתר הם כשוודים לכל דבר. כל כך מעט יהודים יש בשוודיה. בבלגיה אתה יכול לספור אותם 40,000. בדנמרק אתה יכול לספור אולי 10 שעשו טקס ברית מילה, ובכל זאת יש כל כך הרבה שנאה וכל כך הרבה הגבלויות כלפי היהודים. לומר לך שהיהודים לא רק פיזית יכולים להיפגע שם, אבל גם נפשית ורוחנית, הרי לאן הדברים הולכים? אתה מאבד את הסממנים היהודים שלך, אתה מסיר אותם, אתה לאט לאט הולך ומזדהה ומתגלה ודומה לגויים, ואתה מאבד את הערך של להיות יהודי. כשאומרים שמדינת ישראל היא המדינה הבטוחה ביותר ליהודי התפוצות ויהודים בכלל, זה לא בגלל שפה אנחנו על זרי דפנה ואין טרור וכל יהודי יכול ללכת בבטחה ברחובות וכו', אלא בגלל שכאן זה המקום היחידי שאתה יכול לשמור על הערך היהודי שלך. גם כאן אנחנו רואים בתקופה האחרונה, גם זה כבר בקושי. גם כאן יש אנטישמיות. צריך לומר, לא רק זה, גם פגיעה בדת, אנחנו רואים את זה בתוך הממשלה היום. יש גם שיח סביב ברית מילה גם בתוך כאן, בתוך... אבל עדיין כאן אפשר לשנות. אבל כאן אפשר לשנות. כאן אפשר כל פעם לשחק את המשחק ושם, אבל אני בכוונה לוקח אותך לשם, כי את מתעסקת המון במשפט הבינלאומי, ובתחום הזה שאתם צריכים להוציא פיצויים והכל. את רואה איזה קורלציה בין מה שקורה בתפיסת ממשלות, כמו בלגיה. השפעות על גם דיונים שאתם לוקחים בהם חלק, גם שם בתי המשפט ככה מסתכלים על היהודי וננסה כמה שפחות. אז זהו, אז... לפעמים את יש לך פסיקות יפהפיות. נכון, נגעת בנקודה מצוינת, אנחנו לא מנהלים את המערכות שלנו באירופה מהסיבה שהעלית. ולכן רק ארצות הברית? ולכן התביעות שלנו, שאנחנו תובעים בהם את איראן, את סוריה, את הרשות הפלסטינית וכדומה, אנחנו תובעים אותם בארצות הברית. שיש לה ערך לטרור, להסתכלות על הטרור. שגם, אתה יודע מה, גם היא לא אנטישמית, למרות שגם שם לעתים אתה נתקל בשופטים אנטישמיים.
אבל הלך הרוח האמריקאית נגד טרור. וגם כן, הדמוקרטי וגם פיגועי 11 בספטמבר עשו את רשמיהם, ובתי המשפט שם באמת נוטים לתת פסיקה ראויה לקורבנות טרור. ואם יש לך לקוח שהוא אירופי? ואז לקוח אירופי אני טובעת כאן בארץ, אני לא הולכת למקומות זרים. מה שכן, אני לוקחת פסקי דין. כאן יותר גרוע, אבל בסדר, נעשה. כשיש לי פסקי דין שזכיתי בהם בבית המשפט בארצות הברית, ויש לי נכסים אירופאים, אני כן הולכת לאירופה, כי אין לי ברירה. אז כך למשל, מחלית הטנק מאיראן, לדוגמה, שנתקעה במצרי גיברלטר, באנו ועיכלנו אותה לטובת פסק דין אמריקאי. או למשל, חברת התעופה האיראנית טסה לצרפת. אבל כשעיכלתם זה משהו שבוצע, חולת, מה נעשה? אז יפה, אז בדיוק, אז הגשנו את העיכול בבית המשפט בבריטניה, אתה יכול לדמיין לבצרך שאומר שאי אפשר לנקוט בפסקי דין כנגד איראן, אי אפשר לממש פסקי דין נגד מדינה ריבונית, נכון? בניגוד גמור לארצות הברית, ששם למדינות תומכות טרור, אין חסינות ריבונית ואתה יכול לתבוע אותה. אירופה זה לא הקר עליו אנחנו נשענים, אבל בלית ברירה לפעמים אנחנו מגיעים גם לשם. הגיע הזמן לתבוע בארצות הברית את בתי המשפט באירופה. אולי גם זה כבר נוכל להגיע, כן. ניצנה, אנטישמיות הייתה תמיד, נמצאת כרגע וגם תמיד תהיה לצערנו. בשנים האחרונות גם אנחנו יודעים שזה באמת גואה, אנחנו רואים גם בשוודיה, גם בצרפת ופריז, אני כבר מפחד לטוס לפריז, אני מודה. נכון. על רקע הבחירות אולי על הסוכנות היהודית, וזה שיש שר חדש, שר חוץ חדש במדינת ישראל, מה את חושבת שהמדינה לא עשתה למהלך השנים ויכולה עכשיו כן לעשות ולהגביר כסף ומלחמה באנטישמיות? המדינה, תראה, אי אפשר להגן על היהודים במדינות מחוץ לארץ ישראל. יש גבול לכמה המדינה יכולה להשפיע. היא מנסה, יש דין ודברים ודיפלומטיים בין המדינות לבין משרדים שונים ברחבי אירופה, זה לא עוזר. מה שהמדינה צריכה לעשות זה שני דברים. א', לעודד עלייה, אבל לא לעודד עלייה בדמות של סל קליטה ובדמות מענקים וכדומה, אלא פשוט לאפשר לעולים לבוא ולהטמיע כאן את צעדיהם ולהתחיל כאן בחיים חדשים. העלייה בצרפת, אנחנו רואים שהיא לא עשתה טוב ליהודי צרפת. כלומר, העולים שהגיעו הנה, חלקם הצליחו באמת להתברג, חלקם ממש לא. אז המדינה, כשהיא פותחת את השערים שלה, היא לא מספקת רק בפתיחת השער. זה צעד טוב והכל, אבל היא חייבת לעזור להם. אבל הדבר השני, שהוא בעיניי הרבה יותר מהותי, זה להסביר, לעשות חינוך ליהודים במקומות האלה, לומר להם איפה המקום שבו הם צריכים להיות. לעודד את העלייה במישור החינוכי, במישור הערכי. לבוא ולהגיד למה מדינת ישראל כל כך חשובה לעם היהודי. אחרת, היהודים שם לא מבינים. לא מבינים, כי תראה, גם הרבה ישראלים עוזבים את מדינת ישראל ועוברים למקומות הללו. כי שם עגל הזהב, כי שם היכולת שלהם להתפרנס, לקדם את הקריירה שלהם והכל. אבל בסוף זה לא המקום שלהם. בסוף המקום שלהם חייב להיות במדינת ישראל, וזה מה שהמדינה צריכה לעשות. חינוך ערכי לחלוטין, לא להתבייש. לא להתבייש. אנחנו יהודים. אנחנו... אני לא רוצה ללכת לארכאית כאן, אבל באמת, עם ישראל, עם ההיסטוריה הנהדרת שלו והאדירה שלו, לבוא ולעזוב את המקומות שבהם הם נתקעו. הם לא צריכים להיות בבלגיה. הם נשארו בבלגיה בגלל מחירי היהלומים שיש שם, בגלל השפע שיש שם, כן? בגלל בבל. הם לא היו צריכים באמת להישאר בבלגיה. היעד שלהם הסופי צריך להיות ארץ ישראל, מדינת ישראל, אבל המדינה לא מספיק מראה את הדבר הזה. היעד הסופי לפני שיהיה סוף לישראל, גם זה צריך להגיד, כאילו... תבוא, אז אתה קצת... כן, לא, צריך להגיד, אנחנו רואים כאן דברים שהם קורים, ואתה יודע, כל פעם אנחנו אומרים, יהיה ככה ויהיה ככה וזה, ודברים שקורים. זה דברים שקורים. אני רוצה רגע לקחת אותך עוד משהו שראיתי שהתבטאת בעניין הזה של היוזמה של שר התקשורת הנדל להגביל את הכוח של הרשתות החברתיות. וגילוי נאות, יש גם לי רשת חברתית. נכון, כן, אז, נכון, אז זה אולי יכול להיות פתח להוביל אנשים כן, אליך. ממש להגביל, אבל, כן. אבל תראה, הייתי אומרת, הגיע הזמן לעשות את זה. שורת הדין נלחמת ברשתות החברתיות כבר למעלה מחמש שנים, מאז תחילת אינתיפאדת הסכינים. אנחנו מנהלים תביעות כנגד פייסבוק, גוגל וטוויטר בארצות הברית. רק שם יש לרשת החברתית חסינות. החוק שנקרא Communication Decency Act מעניק לרשתות החברתיות חסינות מפני כל דבר שיש בו תוכן,
כל דבר שמשתמשים מעלים במדיות החברתיות. כלומר, המשתמש עצמו יכול להיות חשוף לתביעת דיבה, למשל, או לתביעת נזיקין, אבל הרשת החברתית לא. מדוע? משום שהמחוקק האמריקאי החליט שהמדיה החברתית היא כמו לוח מודעות. אין לה שום אפשרות לבדוק... אגב, גם בארץ החלטה כזאת. בארץ הלכו בעקבות הדין בארצות הברית. בדיוק כך. אין בארץ חקיקה שכזו, אבל הפסיקה מורה את מה שנקבע בארצות הברית. בא שר התקשורת ואומר, הגיע הזמן לנפץ את הדבר הזה. הוא לא הסנונית הראשונה בנושא, גם בארצות הברית ישנם מחוקקים רבים. אני רק חושש שהרצון שלהם לנפץ זה בגלל מה שכותבים עליהם עכשיו ברשתות, ולא, כי עד עכשיו הם לא היו. הוא כבר בתפקיד היה, ולא התעסק בזה. פתאום עכשיו, כי כותבים על בנט, וכותבים על שר, וכותבים עליהם, אז עכשיו הם רוצים. אני אגב בעד הדבר הזה, ואני אומר לך את זה כידיעה, כמי שעושה את זה היום, אפשר לבוא, ויש דברים, בוודאי כשמדווחים לך על משהו, אתה צריך להסיר אותו. נכון. זה העניין הגדול. נכון. ופה צריכה להיות הסנקציה, משום שאם אתה מבקש מהרשת החברתית עצמה לנטר... לא רק רשת חברתית, גם תגובות בכל אתר. זה אותו דבר. אגב, לי יש את אתר 0404, אם יש תגובה, כשאנחנו רואים אותה, למרות שמערכת התגובות היא חיצונית בכלל של חברה היום שנקראת ספוטאים, וכולם, כמעט כולם עובדים איתם, זה לא מערכת שיושבת אצלנו, אלא מערכת שיושבת שם, אבל עדיין, אם אנחנו רואים תגובה שהיא לא ראויה, אנחנו מיד מבצעים חסימה. זה אותו דבר, אין הבדל בין תגובה זאת אותה רשת. אתה צודק, אבל יש הבדל בין אתר אחד לבין רשת ענקית של 2 מיליארדי משתמשים. אז אם המגמה, אם הרצון הוא לחוקק חוק שיאסור על ביטויים מסוימים, הדבר יהיה בלתי אפשרי. נכון? איזה ביטויים תאסור? איזה מונחים תוכל? לא, זה רק נכנס לבלגן. בוודאי. אבל... לכן, אנחנו, כשאנחנו התחלנו את התיקים שלנו, באנו ורצינו שהשינוי יהיה מבפנים, שפייסבוק בעצמה וטוויטר בעצמה ינהיגו כללי מדיניות כאלה, שהם בעצמם יוכלו להסיר את הדברים האלה, מבלי להיות כפופים לחוק, כי להיות כפופים לחוק זה מאוד... אז זהו, אבל את מדברת, את אומרת 2 מיליארד בסדר, אבל זה לא העניין. העניין הוא שאתה רואה את התשובה של פייסבוק לגולשים, הם כבר הגיעו, הם קיבלו, הנה, קיבלת, אתה רואה מחבלים קוראים לרצוח יהודים, והם אומרים, זה לא נוגד את המדיניות שלנו. בדיוק. אולי הרשתות החברתיות ידעו שהם חשופים גם לתביעות, אולי הם יעשו איזשהו סינון, אולי איזה כל אמצעי טכנולוגי אחר כדי לסנן מילים מסוימות. בוודאי, לא, יש להם אלגוריתמים, יש להם אלגוריתמים שהם יכולים לעשות את זה, אבל אני אגיד לך משהו. אנחנו, כשפתחנו בקמפיין הזה, המשפטי הזה, עשינו ניסוי, והקמנו שני דפי פייסבוק, אחד שקורא לרצח יהודים ואחד שקורא לרצח פלסטינים. שני הדפים היו באנגלית, שניהם העלו בדיוק אותם פוסטים ובדיוק אותם תמונות, רק עם הבדל אחד, אחד נגד יהודים ואחד נגד פלסטינים. ואז אחרי 3 ימים ביקשנו מפייסבוק להוריד את שני הדפים. פייסבוק מיד הורידה את הדף שקרא לרצח פלסטינים, כתבו לנו שהדבר נוגד את הכללים הקהילתיים תקנות, שלהם. כן. והם השאירו את העמוד כנגד הישראלים, עומד, אמרו שהעמוד אינו נוגד את הכללי הקהילה. זאת אומרת, הקטע שלהם, זו אג'נדה ברורה. נכון. נגד ישראל, נכון. נגד התפיסה פה של הימין בכלל, כי גם על הקטע הזה אנחנו רואים את הדברים האלו, כי אם מישהו מגיב משהו על השמאל כאן, הוא נחסם. נכון. והוא נחסם אחרי שזה נכון שיש חלק שהוא אלגוריתם שיודע לבד לחסום, אבל יש כאלה בוודאות שמגיעים לעין של אדם, אני יודע את זה, לעין של אדם שיושב מאחור. תשמע, נכון, נכון. אתה מדבר בהחלט על ימנים ושמאלים, אני מדברת למשל בענייני טרור, הרי מי מנטר את הדברים האלה? אנשים שקוראים את השפה הערבית, נכון? הסתה לערבית בשפה הערבית, ואנשים כאלה, למה שיהיה להם אינטרס לחסום את הדברים הללו? לא, יש גם את העניין של המתלוננים. בשמאל יש קבוצות שמתלוננות על פוסט מסוים, פונות לחברות של גוגל ואפל להוריד אפליקציות, כי בא להם, עושות את זה הרבה בימין, אני מכיר את זה. ואז הם נוטים לעשות את זה. תראה, איך הדבר הזה התעורר, למשל, השינוי החקיקתי הזה התעורר בארצות הברית, רק בעקבות טראמפ, נכון? עד עכשיו, עד אז הכל היה בסדר. ברגע שטוויטר נתנה הערה בחשבון של טראמפ, שהחשבון עלול להכיל שקרים ואי אמיתות, טראמפ מיד קם ועלה על הרשת החברתיות וקרא לשנות את החוק. אתה צודק, ברגע שפוגעים לך באופן אישי, אז קובעי המדיניות שלנו באים ועושים מעשה. אני תקוותי שבאמת שר התקשורת, אם תהיה חקיקה שכזו, תהיה חקיקה
גורפת, היא תעטוף את כולם, ימין, שמאל, טרור, אלימות, כי בינינו הגולם הזה קם על יצרו. אנחנו הקימו רשת חברתית באמת שתהיה במה לחופש הביטוי, חופש האקדמיה, חופש הכל, ובסוף הם באים ומשתלטים עלינו ומגבילים לנו את חופש הביטוי וחופש הדעה. עורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר, תודה רבה. בשמחה, יום נפלא. תורות, תמשיכו לעשות את הפעילות החשובה שלכם, אנחנו רוצים להפסקה קצרה, מיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו, מצטרפים אלינו שניים. קודם כל, יהודה שרבנו, אם תרצו. בוקר אור בועז. יש לך שעה איתנו ככה, 40 דקות איתנו. מקווה מאוד. וגם עורדן מוריס הירש. שלום, בוקר טוב. מבט לתקשורת, אני לא אוהב להגיד את המילה הזאת, אבל זה ככה אתם קוראים לעצמכם, מבט לתקשורת פלסטינית. משתמשים בשמות שהם קוראים לעצמם. זה בסדר, כן. זה אי אפשר. טוב, אבל עוד לא ראיתי תנועה שקמה על נפתר, עזוב בנתי, עכשיו לא קשור. אנחנו רוצים לדבר איתך על נושא של האום, שמממן מימון האום, והאיחוד האירופי, עמותה ערבית שהיא נותנת שירות מיוחד לילדי מחבלים. נכון, מה שגילינו בשבוע שעבר, פרסום של שר החינוך לשעבר של הרשות הפלסטינית, שיש עמותה, עמותה רשומה בירושלים, רשומה בישראל, שמקבלת מימון מכל מיני גורמי אום, כולל יוניסף, ארגון הילדים של האום, והעמותה הזאת נותנת כל מיני תוכניות לילדים, והפלייר של שר החינוך לשעבר של הפלסטינים מאוד מיוחד, הנחה של 65% לרוב האנשים, ילדי מחבלים מקבלים הנחה של 100%. פשוט עידוד ומימון טרור, על דרך מתן הטבות לילדי מחבלים. למה הילד הפלסטיני הרגיל, שיסתכל ימין השמאל, יגיד, אבא, למה אתה לא מחבל? למה אני צריך לשלם? ולו 35% מהמחיר. למה שאני לא אקבל את המימון המלא עבור התוכניות האלה? לך, תתקוף את היהוד, תקבל כסף שאתה בכלא, ואני אקבל גם... מתקבל גם כבוד. ואני אקבל גם כבוד. ברחוב הערבי. ואני אקבל גם תוכניות במימון עולמי בחינם. העמותה היא עמותה שבתוך ישראל. עמותה רשומה בישראל גייד סטאר. אז אני אגיד לך מה. זה פשוט לא יאמן. אני לערבים, אני לא מנהל איתם שיח, כי אני לא מצפה שיגיד לי, אוקיי, אני לא אביא לבן של מחבל, אבל שים לב עוד פעם, זה עוד נדבך לאבסורד הישראלי, שאנחנו נותנים לגיטימציה לדברים האלה, זה פשוט מטורף. אנחנו מאפשרים... וזה רק עוד אבן דרך. אנחנו מאפשרים לעמותות האלה להתקיים בתוך ישראל, להירשם בתוך ישראל. לקבל הטבות ומיסים. לקבל הטבות. סעיף 46, אני לא בטוח שיש להם, אבל אחד מהעילות לפירוק עמותה זה שהוא מהווה כיסוי לביצוע פעולות בלתי חוקיות. וזה ממש עידוד טרור. איפה הנושא של רשם העמותות? אז אנחנו מעבירים עכשיו תלונה לרשם העמותות. תחת משרד המשפטים. שיפעל נגד העמותה הזאת, יפעל לסגירתה, כי לא ניתן לאפשר עידוד טרור, תימוץ טרור, והכל תחת המטריה. או פשוט גם בגלל שהעמותה לא עומדת מן הסתם במה שהתחייבה לו, בהקמת העמותה, הרי כל אחת צריכה להתחייב על מה ההקמה, מקבל את האישור להקמה, וצריכה לעמוד בזה. זה אחד, למעשה, אחד החיסרונות הגדולים ביותר של חוק העמותות. עמותה יכולה בתחילת הדרך להצהיר שיש לה מטרות נעלות. תיקון עולם, בפועל, ביצוע עבירות. ובין לבין, אף אחד לא מפקח, אף אחד לא... יש לי שאלה משוגעת, את רשם העמותות אי אפשר לתבוע? שזה שהוא לא עושה, יש מישהו שעובד, מקבל את אישורו לתמוך בטרור? הרשם העמותות, אדרבה, נותן לעמותות האלה גם אישורים לניהול תקין כל שנה. לא, אני שואל מעניין, בכלל המשפטית אם אפשר אולי מישהו פעם צריך לחשוב על זה. לא יודע, צריך לנסות לחשוב על זה. אבל זה לתבוע את מדינת ישראל על זה שהיא מאפשרת עידוד טרור. זה הרי הזוי, משרד המשפטים, רשם העמותות, מאפשר... הפרה של חוק המאבק. אני אומר סתם בשביל הפרוטוקול, צריך שמה להגיש תלונה נגד הרשם, במשטרה אפילו, כשיהיה משהו שיזיז להם, שהם יבינו את מה שהם עושים. אני חושב שאולי הגיע הזמן גם לפעול בכיוונים כאלה, כי שמה יושב מה יושב, פקיד, מעניין לו את הסבתא. על השיטה הזאת של הגשת תביעות ותלונות אישיות נגד אנשים, אנשי מפתח, אנחנו עוד נביא כמה הפתעות. אז הנה, אז פגעתי לדעת מומחים. מאוד קרובה, אני מקווה.
בתחום שהוא מאוד, אני מקווה, רלוונטי. מוריס, אני אשמח להוסיף עליך, באמת, מעבר לכל מה שאתם הולכים לעשות, אבל יש פה את העניין הליבתי. בסופו של דבר, כל עניין העמותות בתוך מדינת ישראל הוא פרוץ. אנחנו מכירים את זה לא רק מהעמותה הזו. עמותה יש דין, המוקד להגנת הפרט, אתה מכיר הרבה יותר טוב ממני את כל הסיפור הזה שכסף זר, מהייחוד האירופי, מהאום, נכנס לתוך מדינת ישראל, נכנס לתוך עמותות ישראליות. ומדינת ישראל, במקום לתת מיסוי גבוה, לא לתת להם את הלגיטימציה להעביר את הכספים. תאר לעצמך שאתה אומר לאיחוד האירופי, אין בעיה, על מיליון יורו שאתה מעביר לעמותה XYZ שפועלת נגד מדינת ישראל, אני ממסה לך 50-60% מהכסף הזה. האיחוד האירופי לא יעביר את הכספים האלה. וזה תלוי רק בנו, לא בפלסטינאים ולא באירופאים. למה לאפשר לעמותות האלה להמשיך להתקיים בתוך השם? חד משמעית, חד משמעית. ברגע שאתה פוסל להם את האפשרות להירשם כעמותה, אתה למעשה מונע מהם לפעול בישראל, למעט דרך הארגון זר. וזה... זה אידיאל כל כך שמימי, שאני מקווה שביום מלאבים נגיע אליו, אבל... יש לי אולי יסוד להניח שהצעה כזאת תעלה בקרוב מאוד, אני מקווה, גם בכנסת ישראל. אגב, מעניין לראות בממשלה כזו, איך בהצעה כזו... לא, אני חייב... זה מעניין, לא תראה כלום. אני חייב להוסיף פה נמצא... שיש עתיד גם לא תומך ב-BDS, ומסכים שעמותה ישראלית שתומכת ב-BDS ומקדמת BDS... אבל מה עם מנסור עבאס? לא... רגע, אני חייב להוסיף פה נקודה, תדעו לכם שארגון עד כאן, כן? ארגון שהוא ציוני פטריוטי, בממשלה הנוכחית, לקחו להם את סעיף ניהול תקין, סעיף 46. ולמה? כי השמאל הקיצוני, כן, אופר כסיף, ולא רק השמאל הקיצוני, גם הרי אנשי ליברמן יושבים בוועדה הזו, טענו שזה כביכול ארגון ששולח אנשים בתוך... זה בכלל עומד אחד נגד השני. תראה למי כן לוקחים ולמי... הבעיה עם עד כאן זה שהם נכנסים לתוך המנהל האזרחי וחושפים את העובדה שהמנהל האזרחי עובד ביחד עם הפלסטינים ועם האירופאים כדי למנוע מכירת קרקעות ליהודים לא עלינו. זה עבירה קשה על החוק, כמובן. ולכן לא צריך לתמוך בהם. אבל שיש לך ארגוני שמאל שתוקפים את ישראל, הם כמובן זכאים לכל הם הזכויות. הם יגנו עליהם בחרפת נפש. בדיוק. זה ההבדל בין הארגונים האלה. עד כאן באמת עושים עבודה נפלאה, עם חשיפות באמת מרישות וגדולות. והתגובה היא שיש לפסול אותם מכיוון שהם חושפים את האמת. אנחנו חיים במציאות קשה מאוד. מציאות קשה מאוד, מסכים. אתם עושים לא מעט פעילויות, לסיום אני רוצה לשאול אותך, אתם עושים לא מעט פעילויות, ובשורה התחתונה אין איזה מישהו שככה, ואתם פונים לגופים כאלה ואחרים, ציבוריים וחברי כנסת וזה, אבל שורה התחתונה אתה יודע שהרבה לא יוצא מזה. תשמע, אבא, אז הדברים האלה הם לא ספרינט. אין פה, הם בהרבה מקרים, אין פה איזה, את הפצצה שנופלת והכל קורס. זה אירוע שלוקחת זמן, אירועים שלוקחים זמן. אני איתך לגמרי, וצריך לעשות את זה. גם אנחנו ככה מציפים כל הזמן גברים שאנחנו יודעים שלא יטופלו מחר, אבל הם נכנסים לרצף של אירועים. זה מה, זה תלוי ממשל? אם יהיה ממשל סוף סוף שככה יהיה... אני חושב שיש דברים, יש נושאים שיש בהם כבר הסכמה כמעט עולמית. את הנושא של תשלום משכורות למחבלים, כבר כל העולם לא מקבל את האירוע הזה. זה לקח הרבה זמן. מבט לתקשורת פלסטינית חשף את הנושא הזה. ב-2011 לקח 7 שנים עד שהגענו לחוק טיילור פורס בארצות הברית ולחוק הקיזוז בישראל. אבל זה מתקדם. זה מיישמים את הדברים האלה. זאת אומרת, השלב הראשון הוא קודם כל הבנה ולהביא לידיעה, וזה אי אפשר לעשות כלום. זה להציף את הדברים, וככל שאתה מדבר, כולם מדברים על ההסתה בתוך ספרי הלימוד הפלסטינים. זה לוקח זמן, אבל זה מחלחל. אבל יש כל כך הרבה ארגונים כאלה שמהלך השנים היה הרבה, זה לא רק על הארגון הזה. משרד המשפטים, רשם העמותות, איפה זה נעצר? איפה זה נעצר בהחלטת ממשלה, בחקיקה? איפה זה נעצר? איפה אנחנו יכולים למנוע שמקרים כאלה לא יחזרו יותר? לרוב זה מסתיים בחוסר מעס ובחוסר רצון של, של, של פקידים, של, לפעול. מה זאת אומרת? אבל גם המחוקקים, גם הם אשמים שלא העבירו את חוק המיסוי, שלא... כן, אין פה, יש פה... אתה אומר מה זאת אומרת פקידים, זה העניין. דיפ סטייט, מה העניין? העניין הוא פקידות. תשמע, שיש לך 300 שמנהלים את המדינה על השולחן, אתה מתעדף את מה שבא לך. וראש ממשלה חלש? לא, זה לא חזק. זה גם לא היה בראש ממשלה חזק, גם לא טופל. גם לא טופל. בואו נשים את הדברים על השולחן. לאורך שנים, הדבר הזה לא טופל. בסופו של דבר גם רשם העמותות, זה באמת
בן אדם אפור, שהוא לא רוצה בעיות על השולחן, ואם עכשיו הוא יפסול, הוא ישלול ליש דין, למוקד להגנת הפרט, לרצות את זה. אם הייתה עמותה של בן ארי וכאלה, היו פוסלים אותה, אני מבטיח. אני מניח שכבר פסלו כמה. כן, זה תלוי מי הפונה, זה תלוי מי מוחזק בגרון, יש פה כמה גורמים שמנהלים את העניינים האלה. עורך דין מוריס הירש, תודה רבה על הדברים שאתה עושה כאן מדי שבוע. חשוב, ונמשיך לעקוב אחר הדברים האלה. הפסקונת קצרה, אנחנו חוזרים ומתאים כמה נושאים מעניינים. מיד. בוקר טוב ישראל, חזרנו. רני שי, מנכ"ל משרד ירושלים, מורשת לשעבר, מצטרף לנו גם יועץ של נתניהו, ועוד ועוד דברים מעניינים. אני רוצה לקחת אותך לסיפור שאני חושב שצופים שלנו לא מכירים את האזור, את הסיפור של המקום הזה. שדה התעופה עטרות. אנחנו שומעים לפעמים, ואנשים לא מכירים את הסיפור הזה, יודעים שגרו במקום לפני 48, שלנו, לא שלנו, כל הסיפורים. עטרות זה אחד המקומות למעשה שנאלצנו לפנות, או אולצנו להתפנות משם לפני, או במהלך מלחמת העצמאות. יש שם היום תוכנית יוצאת מן הכלל, שדה תעופה זה כבר כנראה לא יהיה. הוא שימש כמה שנים, ראש הממשלה בגין, זיכרונו לברכה, התעקש לטוס טיסות רשמיות מעטרות, משדה התעופה של בירת ישראל. היום זה כבר פחות, אני אפילו לא מייחס לזה סיבות פוליטיות. יותר חשוב שיהיו שם אנשים שיגורו שם מאשר שיהיה שדה תעופה שיטוסו משם מטוסים. יש שם תוכניות שהתחילו מ-5,000 יחידות, והיום 15,000 יחידות דיור שמתוכננות לקום באתרות, ואני ממש ממש מקווה, היות שאין הרבה עתודות קרקע בירושלים לבנייה. במיוחד גם הרצף הטריטוריאלי באזור הזה, בוודאי. במיוחד, בירושלים יש שתי בעיות. יש גם את הבעיה של הרצף הטריטוריאלי, שאיתה אנחנו מתמודדים לא רע, הר חומה כדוגמה, אבל הבעיה הנוספת היא בעיה של, וזה הכל בידיים שלנו. רוב הבעיות שלנו נמצאות בידיים שלנו לפתרון. הבעיה השנייה היא בעיה של איזון האוכלוסייה. כמו שאנחנו תמיד מדברים על הבריחה מירושלים. אגב, התושבים הערבים של ירושלים, נושא הגירה, כן. נושא הגירה. התושבים הערבים של ירושלים הם די כבולים אליהם. לא יכולים, גם אם רוצים לעזוב אותה, הם לא יכולים. הזכויות שלהם כבעלי תעודות זהות כחולות תלויות בזה. שזה גם מדיניות שאני חושב שצריך לשקול אותה מחדש. כי אנחנו לא רוצים לכלוא אותם בירושלים, להפך. אנחנו רוצים לדלל אותם החוצה. מה זאת אומרת, הם כלואים על זה? הם צריכים להוכיח כתובת בירושלים, כדי לשמר חלק מהזכויות שלהם, הרי לא אזרחים ישראלים. ותהליך של בקשת אזרחות לערביי מזרח ירושלים הוא תהליך, למרות שרשמית הם יכולים, וגם אלפים מהם כבר ביקשו וקיבלו, זה תהליך מאוד מאוד ארוך ומייגע. עכשיו, אתה רוצה, א', לשמור על איזון דמוגרפי בירושלים, זאת המטרה של ממשלות ישראל, לשמור על משהו כמו 3-1 או משהו כזה, אנחנו הרבה הרבה פחות מזה. אתה מאבד את העיר לגמרי. אתה מאבד את העיר. בוודאי גם בבחירות, רשות עיר, הם יכולים בשנייה להשתלב. ומגלים, הם גם מגלים עכשיו יותר ויותר מעורבות פוליטית. מבינים גם. מה שקוראים הבא, זה בטח. הם רואים מה המשמעות שיכולה להיות להם. זה דבר אחד. ודבר שני, עזוב, גם מבחינת, אפילו מבחינתנו כריבון, אם אנחנו ריבון, ואנחנו רוצים להראות שאנחנו מתנהלים כשורה, כן? אפילו מסיבות של ערכים. הם אזרחים לכל דבר ועניין, או שהם אמורים להיות אזרחים לכל דבר ועניין. מגיע להם. אתה לא צריך לכלוא אותם בעיר, אתה גם פוגע בעצמך וגם פוגע בהם. זה לא רלוונטי, זה לא לעניין. עכשיו, אתרות אמורה לפתור חלק מה בכלל מבעיות הדיור בירושלים. אני רק רוצה להזכיר שבאתרות יש מיד צמוד לזה, יש גדר הפרדה, ששם על קרקעות, שחלקן אגב קרקעות של יהודים שנרכשו ולמעשה נגזלו ונפלשו על ידי התושבים המקומיים שם במזרח העיר. ושם לא יעזור לך, לא בירוקרטיה, לא כלום, לא תקבל אותם חזרה. לא תקבל שום דבר חזרה, יש שם מגדלים של 10 ו-12 ו-15 קומות, אתה לא תקבל כלום חזרה. אבל בנוסף, אתה גם רואה שיש שם בנייה מסיבית, שאתה חייב לאזן אותה בבנייה מהצד שלך, ואין כל כך איפה לבנות. אז אני מאוד מאוד מקווה שפרויקט הצעות... יש גם את מה שאם אני לא טועה היום, בעיריית ירושלים עולה גבעת המטוס, הסיפור הזה של... זה מאוד דונמים שם שהעירייה הולכת להפקיע, וזה מהלך סופר חשוב שאני מקווה שלא יעצר. סופר חשוב. בגבעת המטוס יש שתי בעיות. בגבעת המטוס יש בעיה, קודם כל יש את הבעיה המדינית שתמיד קיימת, אבל אני רוצה להזכיר שכשהתחילו את גבעת המטוס ב-95, יחד עם הר חומה, התחילו ביחד. ועובדה שאת הר חומה המשיכו ובנו ועשו, וזה לדעתי צעד אגב יותר חשוב. אין ספק שהר חומה יותר חשובה מגבעת המטוס, כי היא ממוקמת במקום יותר חשוב, זה בלי ספק. והיא לדעתי שקולה אסטרטגית, היא שקולה לאתרות, ממש. אבל גבעת המטוס יש לה גם בעיה של בעלויות, כמו שציינת, כמו שהזכרת. זאת אחת הסיבות שזה נתקע. בנוסף גם בעיה פוליטית. אנחנו, כשאנחנו מאמיסים בעיות על עצמנו, זה משהו שאנחנו חייבים לדעת אותו, לדעתי. אני גיליתי את זה בקריירה שלי ובעבודה שלי. כשאנחנו מאמיסים בעיות על עצמנו, אחרים מתנדבים להוסיף בעיות עליהם. כשיש לנו בעיה של הפקעה, כשיש לנו בעיה כזאת או אחרת, ואני לא אומר שצריך לזלזל בזה, אי אפשר להתנהג כמו שודדים. אבל יש דרכים לפתור את זה, ופתרו את זה בעבר. בטח פתרו את זה מול יהודים.
כשאנחנו מעמיסים בעיה כזאת על עצמנו, כבר כמו זאבים שמריחים טרף, כבר קופצים האחרים עליך ועושים לך עניינים. להר חומה הייתה התנגדות עצומה בעולם, אני זוכר את זה. אני שתפתי בשיחות כאלה שאמרו לנו, זה לא יעבור. ומה שנקרא, לא ראינו אף אחד, והחלטנו שזה מה שצריך לעשות ועשינו את זה, ותראה את הר חומה היום. שר לענייני ירושלים חדש, מנכ"ל חדש למשרד הזה, מה אתה יכול מניסיון שלך להמליץ להם ולייעץ להם לפעול היום בימים אלה? נו, באמת. מה? מה, הם פועלים לפי המלצות או לפי הנחיה של מנסור עבאס? איזה לא, נו, באמת, אתה לא בממשלה שאתה יכול להמליץ. זה דברים, מה אתה חושב? מה? להמליץ. תראה, אני... בוא נגיד ככה, אני אגיד את זה בעדינות. אוקיי. כשמישהו אומר משהו ואחר כך עושה 180 מעלות הפוך, אז כבר לא משנה מה הוא יגיד יום אחר כך. קשה לך לסמוך. לא קשה, אתה לא יכול. אתה לא יכול לסמוך. בעסקים בוודאי זה לא עובד. זה לא היית גומר איתו מיד. נכון, נכון. יכולים להגיד את הדברים הכי נכונים בעולם, ולאמץ את ההמלצות הכי חשובות בעולם, ולהכריז מדיניות הכי חשובה. אם זה יקרה או לא, זה כבר שאלה אחרת, ככה שזה פחות... השאלה, אבל אתה יודע, הבנייה, ואנחנו מדברים כאן על נקודה, אני חושב שאולי יש צופים בבית, או רבים באזרחי ישראל, שאפילו לא מבינים שאם הערבים רוצים, יש להם ראש עיר בירושלים. ברור. הם לא באים לבחור. ברור. אם ברור. הם רוצים בבחירות הבאות, יש כאן ראש עיר ערבי. ברור לגמרי. וזה הזנחה שלנו משך שנים. נכון. של הבנייה ושל ההגירה השלילית. נכון. של יהודים. נכון. זה נכון. הסיפור. יש נכון. פתרון בעצם. רגע, אני רוצה, זה מעניין אותי ההתייחסות שלך לנושא הזה. היום יש קרוב ל, או בסביבות, או פלוס מינוס, 40% ערבים בירושלים. חלקם אגב לא תושבים, חלקם תושבי יוש, שהגרו פנימה, התגנבו פנימה, חיים באופן לא חוקי, במיוחד באזורים שהם יחוץ... או שעודדו אותם גם. או שעודדו אותם. אגב, גם בדואים, ואם אתה הולך גם לכיוון חן אל-אחמר, כל הדברים האלה זו תפיסה, הרי זו תפיסה... לחלוטין. ותשמע, ב-40%, הרי אנחנו לא מסוגלים, למזלנו גם הם כרגע לא מסוגלים, אבל אנחנו לא מסוגלים להתכנס סביב... זה יצטרך להיות בסופו של דבר, אם המצב ימשיך כמו שהוא, זה יצטרך להיות בסופו של דבר מועמד יהודי מול מועמד לא יהודי, וזה ראש בראש, ושם אנחנו מנצחים. אבל להיות שעלינו אף פעם אין מועמד יהודי... מנצחים אם באים לבחור. אם באים לבחור. וראינו דוגמה בבחירות האחרונות. לגמרי. שהעם לא מבין להכרה טוב, לא מבין את המשמעות, והוא בוכה אחר כך. אני אגיד לך עוד משהו, זה כבר עניין אישי שאני חושב. העם גם קצת סווה. טוב במדינה הזאת. טוב לנו פה, אנחנו חיים טוב, בטח בהשוואה לאזור אני לא מדבר, גם בהשוואה לעולם. האמת שלא הבאתי אותך לפוליטיקה, אבל כשאתה אומר ראש בראש בסופו של דבר, וזה מתכנס לשם, מי שמבין את הדמוגרפיה ואת הזה, מתכנס לשם שבעיריית ירושלים מועמד ערבי ומועמד יהודי, בסופו של דבר יהיו בבחירות, ואנחנו נהיה בבעיה לא קטנה, כי ברור שגם מועמד, בדרך כלל, אני מסתכל על משה ליאון פה, זה היה קצת סיפור אחר, אבל מועמד שמגיע, הוא מגיע גם עם מועצה, ואז יש לו גם אפשרות להעביר את ההחלטות שלו, הוא לא שואל מישהו. נכון, יש דברים שהם יותר מדיניים, אבל גם היום אנחנו רואים שהמדינה תקועה ומתנהלת, הממשלה מתנהלת על פי דברו של מנסור עבאס. זה אותו רעיון, זה אותו רעיון שאנחנו מגיעים אליו, אבל הבעיה היא יהודית. כשגם אם יגיעו למצב כזה, תמיד יהיה עוד אחד שיתמודד ויביא אותנו לסיבוב שני, ואז... שם הבעיה. נכון. זאת הבעיה שלנו, שאנחנו לא מבינים את המשמעות. עכשיו, למשך שנים רבות, ירושלים הוזנחה. לא בנו בה. ירושלים, אני חושב שהרבה שנים קרו בה שני דברים. שתי קיצוניות, לדעתי. אחת, או שקיבלו אותה כמובנת מאליה, מה שהיא ממש ממש לא, ואני מזכיר מה שטדי קולק עשה, צריך להזכיר מה שנקרא גם את הדברים הטובים, מה שטדי קולק עשה ביומיים שלושה שבוע, אחרי מלחמת ששת הימים, שפשוט קבע עובדות בכותל המערבי, ברחבת הכותל, לא שאל אף אחד, הביא לשם דחפורים וקבע עובדות, ואת זה צריך לזכור לו, כי אם לא, אני לא בטוח שעד היום הייתה לנו רחבת הכותל. אבל נגמרו ימים של... יפה. והדבר השני, אז א', קיבלו אותה כמובנת מאליה, והדבר השני, שבניגוד לחוק, באופן שאני, אני לא מתקשה לתפוס אותו, כי אני מבין מה עומד מאחורי זה, אני מתקשה לתפוס למה לא עושים משהו בעניין, בניגוד לחוק יש חבורות של גורמים, ארגונים, שלא מכירים בירושלים, ישראלים, רק על ישראלים, זה מה שמעניין אותי, העולם לא מעניין אותי. ישראלים שלא מכירים בירושלים כירושלים מאוחדת, כבירת ישראל, ולכן הם פועלים או מנסים לתרפד כל פעולה שנועדה לתמוך בזה. ממשלה היום. עכשיו, אלה הדברים. מרכיבי קריבה. אלה תוצאות של הדברים. עכשיו, אם אתה שואל אותי, אני אופטימי ואני חושב שהדברים האלה ייפטרו. השאלה, כמה נמוך נצטרך להגיע לפני שנתחיל לעלות חזרה? מה נצטרך לחטוף לפני ש... מה נצטרך לחטוף לפני שנעלה חזרה? אני אשמח לשאול אותך בנקודה הזאת של האיזון הדמוגרפי, כי זו סוגיה שאני חושב שצריכה לעניין כל ישראלי. אני שמעתי אחד הפתרונות, זה בעצם לקחת את מזרח ירושלים ולהפריט אותם מירושלים. זאת אומרת, כמו שיש לך מבשרת ציון כמועצה מקומית, כמועצה אזורית, תיקח את יסאוויה, שועפאט, סילואן וכל האזור.
אני חושב... ותוציא אותם מהנקודת בחירה שהם לא יוכלו... קודם כל, ירושלים, לדעתי, הפתרון שלה באמת, נמצא גם מחוץ לירושלים ולא רק בתוך ירושלים. אם זה ירושלים... אתה אומר לספר. בעוטף. אם זה ירושלים רבתי, בעוטף שלה, בדיוק. לא, אני לא נכנס עכשיו לדקויות של... מלא אדומים, כל הגזרה. לגמרי, לגמרי, לגמרי. הרעיון הזה, לדעתי, אגב, הוא רעיון יוצא מן הכלל. הרעיון הזה שעלה באמת בתקופה עדיין הייתי במשרד ירושלים, ואלקין היה אסף וניסה לקדם את הדבר הזה. למה הוא יוצא מן הכלל? משתי סיבות. קודם כל, ברור שהוא משנה מאזן דמוגרפי בירושלים, זה בלי ספק. דבר שני, הוא יוצר תקדים שעד היום לא היה קיים בשום מקום. אנחנו מדברים ריבונות, ריבונות, ריבונות ביהודה ושומרון. כרגע זה לא קרה בשום מקום, חוץ מבירושלים, שהיא למעשה גם מבחינה משפטית, אגב, היא נפרדת. נכון. גם מבחינת החלוקה היא יחידה נפרדת. למה זה יוצא מן הכלל? כי ברגע שאתה תוציא מתוך הקו הכחול אזורים שהיו שייכים לירושלים, ופתאום הם חוזרים להיות יהודה ושומרון, ואתה בריבונות עליהם, אתה יוצר תקדים. הנה, יש לך ריבונות ביהודה ושומרון במקום שהוא לא ירושלים. יש שיטה פשוטה הרבה יותר כדי להביא יותר יהודים לירושלים ודמוגרפיה וכל הסיפור הזה. זה בנייה מסיבית. וכשיש בנייה מסיבית, גם מחירי הדיור יורדים. נכון. וגם באים. זה סיפור שצריך לעשות גם בשומרון. נכון, נכון. וזוגות צעירים מגיעים, כי הם יכולים לקנות דירה בירושלים פתאום בשני מיליון במקום בארבעה מיליון. זה הכל עניין של בנייה מסיבית. שאתה בונה ובונה ובונה בשכונות היהודיות ומרחיב, אתה מביא עוד הרבה תושבים. זה דבר שהמדינה לא יודעת לעשות, לא רוצה לעשות. ואולי הייתה הזדמנות בנאום האחרון של ראש הממשלה באום, במקום לתקוף את הפקדים, להעלות את הנושא הזה. אבל מי הקשיב לו? לא היה אף אחד באום, על מה אתה מדבר? אני לא רוצה להכנס חשוב לפוליטיקה, ואתה היית יוצא לנתניהו, מייק פומפאו מבקר בישראל, ומסתובב עם נתניהו, ואומר דברים הגיוניים מאוד, ישראלים מאוד, שהממשל היום לא אומר, אצלנו. ראש ממשלת ישראל לא יכול. כן, הם השמאל לעומתו. הפעם הקודמת שנתקלתי בזה היה לקראת הנסיגה מעזה, ואני זוכר ש... הגירוש, כן. גירוש. והגיע אז מי שהיה סגן היועץ לביטחון לאומי, סטיבן הדלי, בממשל בוש. ואני זוכר שהזעיקו אותנו לישיבה בבוקר, נתניהו בכלל היה שר האוצר אז, אבל היה שר האוצר עם משמעויות כמובן אחרות, והזעיקו אותנו לפגישה איתו, והוא רצה לשמוע מה עמדת נתניהו בעניין הזה. וזה היה פשוט, זה היה פשוט מצחיק. כי מה שעלה באותה ישיבה, בלי שהוא אמר את זה במפורש, אבל הדברים היו ברורים על השולחן, הממשל האמריקאי של בוש היה הרבה יותר איתן ונחוש ויציב בדעתו שאסור לבצע את הנסיגה החד צדדית בעיניי פסיכית הזאת, כן? מאשר ממשלת ישראל. נתניהו היה במיעוט בממשלת ישראל, הוא היה בהתאמה מוחלטת עם הממשל האמריקאי. עכשיו, הם לא יכולים להיות יותר צדיקים מהאפיפיו. פומפאו היום הוא בלי תפקיד, הוא יכול להגיד מה שהוא רוצה. ממשל אמריקאי, לא הממשל הנוכחי של ביידן, שממנו אני לא מדבר. כן, זה חיפה אחת. נניח שטראמפ היה היום בקדנציה נוספת. הייתה לו פה אופוזיציה. בפירוש הייתה לו פה אופוזיציה, אבל תחשוב איפה זה היה מכניס אותו. הרי הוא לא יכול להצטייר, הוא עצמו יכול לעשות מה שהוא רוצה, כן? אבל בסופו של דבר, אף אמריקאי לא יכול להצטייר... אתה יודע איזה קטע זה, אם הוא היה מעביר פה החלטות, אל תיגעו באביתר? זה הזיה, אבל זה היה יכול לקרות, אתה יודע, אבל אולי טראמפ יחזור, וזה מה שיפתור לנו את הבעיה. הכל יכול לקרות. בעניין הזה. רני שי, מאוד מודה לך. תודה. תבוא מדי פעם, דברים מעניינים. יש אנשים שעוצרים בתוכם לא מעט חומר, ותשחררו. זה טוב. אנחנו נצא להפסקה קצרה. מיד נשוב. בוקר טוב ישראל, חזרנו, אביב ואיתך, תשמע, חוץ מהמסקנה שלך על הפקקים הבוקר, זה טירוף בכלל מה שקורה בזה, מה המסקנות שלך מהבוקר הזה כאן? האמת, המסקנות מאוד מאוד קשות, והבוקר חשבתי פעם ראשונה על משהו. תשמע, שמענו כאן את הדברים החשובים האלה על הבנייה בירושלים, ועל כל מה שקורה שמסביב, על התמיכה בעמותות שמסייעות למחבלים, הגבלת כוח ברשתות חברתיות, כל מה שקורה סביב מערכת המשפט. אולי בועז, גם הימין והמחנה הלאומי, גם צריך לעשות חשבון נפש, אולי הוא לא מנהל את המלחמות הנכונות, אולי הוא לא מנהל את המלחמות הנכונות, ואולי מעכשיו צריך כן לחשב מסלול מחדש, כי אלו הדברים שהיום עליהם דיברנו, אלו הדברים שהם באמת סכנה. אבל מה זה מנהל את המלחמות? תראה, תיקח את הימין. תשמע, אני פוחד, תשמע, המדינה שלנו בסוף תלך לאבדון, דיברנו כאן ארבעה נושאים היום, אוקיי? יש כבר נושאים שאנחנו מאבדים אותם. שאנחנו מאבדים את המדינה. אנחנו מאבדים את המדינה, ואלו נושאים שלפעמים דיברו עליהם ליד, בערך. הנה עכשיו, שוב. אבל אם אותה ממשלת ימין, כשאתה מדבר עליה, וכולנו מדברים עליה, לא עשתה את זה עד היום. איך היום היא תעשה דבר כזה? אמרתי שצריך לעשות גם חשבון נפש בו, אז אנחנו יודעים לבקר גם את הממשלה הזו, ובצדק, יש הרבה על מה.
זה בסדר, יש לנו... יש הרבה על מה? לא. יש רק על מה. יש רק על מה, אבל גם בממשלה הקודמת יש עדיין פרלמנטרים מוכשרים וחרוצים, ואני בטוח שגם עוד הליכוד עוד יחזור לשלטון, כן צריך לעשות קדימה, אולי, הנה, יושב איתנו כאן יהודה... ואז בא לך אחד כמו כחלון ואומר זה לא וזה לא... אז יושב איתנו כאן יהודה, ארגון שכל כך מעריך, אז זה כמו אם תרצו, ארגונים חוץ פרלמנטריים, זה הזמן שלהם עכשיו גם להיכנס לתמונה הזו, ולהוביל מאבקים שאנשים יצאו לרחובות, לא נקלים... אז אני רוצה להסביר לך שארגונים כמו אם תרצו נמצאים היום, כן, אולי יהודה לא יגיד את זה, בחשש שהממשלה הזאת תנסה לסגור אותם. תראה, נתנו... זה הסיפור, אנחנו ירדנו, יש לפעמים רק, סליחה יהודה, יש לפעמים עלייה, ירידה לצורך עלייה. אתה יודע מה, אני חושב... או דברים כאלה, ואנחנו היום במצב הרבה יותר, אנחנו הולכים אחורה. תשמע, גם כשהייתה כאן ניצנה, היא דיברה על... שורת הדין, והגענו בשנים האחרונות, במיוחד, אתה יודע, בשנתיים האחרונות למצב, של פתאום מדברים על מערכת המשפט לסדר את העניינים שם, והמחלוקת איזה חוק עוקב בגץ כזה, או מוגבר או לא מוגבר, פסקת התגברות כזאת, תראה לאן הגענו. הגענו לכלי תקשורת כמו ערוץ 20, כמו 04, שמביאים את הדברים האלה. כך אפילו את הרשתת החברתית שהקמנו רק בגלל הבעיה הזאת, אנדל מדבר על בעיה רצינית פה, שחשובה, הטיפול הזה ברשתות חברתיות. אנחנו קמנו כדי לטפל בבעיה הזאת של סתימת הפיות, כדי שלא... אצלנו אין דבר כזה שאלו פוסטים שקוראים לרצוח יהודים. גם לא ערבים אגב, גם זה לא עולה אצלנו. אז בעניינים, גם בעניינים האלה, ואנשים על דברים כאלה נחסמים, אבל בעניינים האלה, הגענו כבר למצב, אם תרצו עד כאן, רגבים, מניתי לך כאן כמה דברים שאמרת, וואלק, יש לנו איך לצאת למלחמה באלה שנלחמים בעם היהודי. ואז מגיע נפתלי בנט. והורס את הכל. כשרות, גיור, אתה יודע, רוצה לעלות, התפיסה שלהם, כן, זה להביא לכאן מדינת כל אזרחיה, להביא לא יהודים לכאן, ולהעלות את האפשרות של השמאל לגדול עוד יותר, הוא עושה הכל הפוך על הפול, למען הכיסא ולמען נקמות, אני לא רואה את זה אחרת, חוק יסוד ההגירה היום. נכון. כל הסיפורים האלה ביחד, אתה אומר זמן לתשפ... הליבה. זמן ללפעול, איזה לפעול? זה, אנחנו עכשיו בזמן של... אנחנו במלחמה על החיים עכשיו. ולכן אני חושב שגם שאופוזיציה יוצא את המאבק אופוזיציוני, ואנחנו רואים שנתניהו יש הרבה לעד בעיניים, גם צריך לחשב אסטרטגיה ולא רק לצעוק בלילות אתה, על בנט. אתה מדבר ליכוד, ואז בא יולי אדלשטיין. אז אתה יודע מה? אז אני תכף אתייחס גם על זה. אלו, אתה יודע, ניצנה דיברה על חינוך, על ערכים, על מה שקורה כאן במדינה, ומשם זה גם מגיע לתפוצות, אוקיי? אלו המאבקים מהסוג הזה, שאולי הם על בסיס קיומנו, אולי קיומנו כמדינה יהודית ודמוקרטית, הם על בסיס הדברים האלה שיכולים לפגוע בה, אולי על זה צריך לצאת לרחובות, כי אולי עכשיו כבר נוח לצד השני לשמאל, שכן יש כן ביבי, לא ביבי, יולי, לא יולי, אופוזיציה, צעקות במשכן, פיליבסטרים בלילות. אלו המאבקים החשובים, ואלו מאבקים שגם הרבה מאוד אנשים שלא הצביעו למחנה הלאומי וליכוד, הזדהו איתם. אולי הגיע הזמן, אני אגיד את זה בצילות, במקום יולי-אוגוסט, איך תשרי חשבן כסלב, תחשבו קצת. אני אגיד לך כמה דברים. תראה, דבר ראשון, אתמול הייתה שיחה מאוד מעניינת עם איזה פעילה של אם תרצו, ודיברנו על המצב, היא אמרה לי, תראה, אני מיואשת. אמרתי, תראי, אתה תסתכל על ההיסטוריה של העם היהודי, תקופת בית שני, מי שהחריב את בית המקדש. עברנו כאלה, כן. בדיוק, זה לא הרומאים הגיעו, זה היהודים, רבו ביניהם. ומה שקורה עכשיו, זה ממש אותה סיטואציה. תדבק. יש לך 73 מנדטים של אנשי ימין, כן, אנשי ימין מובהק, שאף אחד לא חולק עליהם. וכולם מעדיפים לעשות את הדבר הלא הגיוני, הלא רציונלי. לא כולם, כן. רובם, מעדיפים לעשות את הדבר הלא הגיוני, הלא רציונלי, על מנת, באמת, אמרת את זה נכון, לעשות פה מסע נקמות אישי. ולשמור על הכיסאות שלהם, אתה רואה שזה... ושהמדינה אחר כך. בדיוק, אתה יודע מה, וזה לא רק בהיבט הלאומי, הימין, שמאל, שים לי אפילו על... קח את מחאת המתמחים, בסדר? מתמחים בבתי חולים 26 שעות ברצף עובדים, מגיע שר הבריאות, ומה הוא אומר? מתקשר למתמחים, התקבלתם ללמוד לימודי רפואה. הם לא מחוברים לעם, המרחק ביניהם לבין העם הוא אסטרונומי, אין שום קשר, אין שום שיח בינו לבינם, וכנראה גם היועצים שלהם חוטים בזה. ואמרת שאולי המחנה הלאומי צריך לעשות חשבון נפש, אז לא אולי, המחנה הלאומי צריך לעשות חשבון נפש, והוא עושה חשבון נפש. והפעם הבאה, כשחוזרים לנקודות מפתח, הדברים צריכים לראות אחרת לגמרי. אם זה במערכת המשפט, אם זה אצל רשם העמותות. הימין לא יודע לעשות שמאל ולא ילמד לעשות שמאל. בדיוק, ואם זה... הוא לא יודע. ואם זה בנשיאות בית המשפט העליון, ואם זה חוקי הגירה וחוקי לאום, הדברים האלה חייבים להשתנות מקצה לקצה, ואתה יודע מה, בועז, אני אומר את זה לא לביבי ולאנשים שנמצאים עכשיו שם, אני אומר את זה לדור הצעיר. תלמדו מה שהם עושים עכשיו, ותלכו ככה בהמשך הדרך. רק כמובן, תהיו יותר עם מדר ביתרי של ג'לטלמנים, ותכבדו אחד את השני, אבל אל תראו בעיניים. ואם אתם רוצים להוביל שינוי, תובילו את השינוי, וכל המצקצקים,
שיהיו מצקצקים. אולי גם היה צריך בדור הצעיר הזה שגדל בעצם לתוך נתניהו, לתוך איזה, אולי גם היינו צריכים לקבל איזושהי זפתה, אוקיי, כדי שנבין שאנחנו ידענו להיבחר, וזה גם עכשיו לא הצלחנו, אבל ידענו תמיד להיבחר ולא ידענו למשול. ואולי זה הזמן עכשיו לעשות את החשבון נפש, לקבל את הזפתה, לארגן את הכל מחדש, ואפרופו, יולי אדלשטיין, אני רוצה לומר לך משהו. יולי אדלשטיין הוא לא אויב העם ולא אויב הליכוד. אוקיי, הוא כנראה מכל מיני טעמים כאלה שעדיין לא ברורים, כמו שיערה אמרה בריאיון, רוצה כנראה לאתגר, רוצה לבנות את מנהיגותו. תשמע, מפלגה דמוקרטית, כל חבר וחברה יכולים להיבחר. הבעיה שאין פריימריז, אולי עיתוי לא היה נכון, ואתה יודע מה, קצת מרגיז את הליכודניקים, ובעיקר, הוא ש-12 שנים בנימין נתניהו הביא כאן שלטון לליכוד. אוקיי, שלושה חודשים, בוא, שלושה חודשים וקצת, אתם, יש ממשלה חדשה. תהיו חרוצים, תעבדו באופוזיציה. כן, מגיע לנתניהו גם קרדיט, לפחות בתקופה משמעותית מאוד, בטח עד הבחירות הבאות לכנסת, תתמודדו באופוזיציה, תעבדו מהאופוזיציה, התרגלו להיות שרים, התרגלו לעבוד זה, תעבדו באופוזיציה, יש עבודה חשובה באופוזיציה, ושיהיה בחירות, כולם יכולו להתמודד. אמרת, לא ידענו למשול, ואני אתקן, לא רצינו. אולי. לא צריך לדעת למשול. נכון. צריך לעשות את הדברים. לא רצינו. נכון. פחדים להיכנס למערכת המשפט, פחדים זה... עכשיו אין מה להפחיד. תראה, מה הביא לנו הליכוד? את התאגיד. כשאני צועק על היהודים באים עם היטלר בחופה, זה הליכוד. וגלגלץ? זה הליכוד, שפחד להתעסק, ופחד לעשות. אני לא מדבר עכשיו על הממשלה, הממשלה הזאת פימה יותר גרועה, אין בכלל מה לדבר. אבל הדברים האלה... פסקת ההתגברות, כחלון, ארדן גם כן עם התאגיד. צריך להגיד את הדברים האלה. זה אנשים שאנחנו מכירים, שיש להם הרבה איכויות, אבל הם פחדו. פחדו, וככה זה נראה. נכון, וזה שוב, אתה יודע, זה מחזיר אותנו לאותה נקודה, שבסופו של דבר אנחנו, הדברים נמצאים בידיים שלנו, ואנחנו חייבים לשנות את הסיטואציה. תלוי רק בנו. איך אומרים בצרפתית? צלבי. זה מה יש כרגע. צלבי. כן. יהיה בסדר. זה שרבני. אבי ויטח, לא יודע כמה זמן יש לכם לנסוע עכשיו, גם אני נוסע למרכז, אבל... אני מקבל הרבה הודעות מצעירים דווקא בליכוד. יש לנו עוד משפט אחד? חמש שניות. ארבע. אם יש פריימריז, כן פריימריז, השנה, בחירות לסניפים, לרענן את השורות ולתת לצעירים כאן את המאגם. חרבה. שיהיה לך בהצלחה. לא נעים לי להגיד חרטה, אבל לא יתנו להם. לא יקרה. תודה רבה לשניכם, תודה רבה לכם הצופים היקרים שלנו. עד כאן, תוכנית הבוקר שלנו. המשיכו לצפות בנו בערוץ 20, ביי ביי.